אהלן, אני דורון מדלי, ברוכים הבאים לכיתת האומן שלי במכללת BPM. דורון מדלי כתב את המילים ואת הלחן, כפרה עליך. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. אם יש גן עדן או מקום מסתור עכשיו, הבקיע אותי ואת קצת. אהלן חברים, ברוכים הבאים ל-BPM. תודה שהגעתם במזג אוויר, סבבה שכזה. גאה מאוד לארח חבר יקר, איש מאוד מאוד מוכשר. מה אתה לא עושה? עושה כל כך הרבה דברים. Too much. Too much, באמת. מי באמת הלהיטים הכי גדולים? הדירוויזיון, כוכב נולד, בימוי של כל מיני אירועים מדהימים, כתיבה של אלבום אישי, סדרות, טלוויזיה, כאילו, all over, מה נסגר? אז היום נראה מה נסגר, כאילו, בסופו של דבר בשביל זה אתם פה, להבין איך בן אדם אחד מצליח לכתוב כל כך הרבה דברים מוצלחים. זה מה שנברר היום. נקדיש וניתן גם זמן אחר כך לשאלות. הכנתי כמה שאלות מהבית מבעוד מועד, שנתחיל. אפשר אולי גם תוך כדי, לא? אפשר גם תוך כדי, אנחנו לא כאילו פה כאילו, אנחנו מנהלים שיחה. כן. מי מכם לומד ב-BPM, שאני יודע? מדהים, אני רואה פה מלא פרצופים. כן? מגניב. לא, אני רואה הרבה פרצופים שאני לא מכיר. מצוין. אז איך שמעתם, מי שלא לומד ב-BPM, שמעתם על זה מה, דרך הפייסבוק? פייסבוק עובד. שתדעו. צוקרברג, גם יהודי. שתדעו. גם בכנס שלנו. אז איך הגעת למוזיקה? מתי זה התחיל? מתי הבנת שאתה בתוך... מתעסק בתחום הזה? אוקיי. אני התמזל מזלי כנראה, ואני פשוט עושה את אותו דבר מגיל 5. אני לא עשיתי שום דבר אחר. זאת אומרת, אני עושה מלא דברים, אבל הכל מאותו תחום. בגיל 4-5 זוכרים אותי בבית, כבר מכיר שירים בעל פה ושר ורוקד וכאלה. אמא שלי זיהתה שיש לי כישרון מוזיקלי, ושלחה אותי ללמוד אורגן בשיטת ימה. אני ילד של שנות ה-80, ושיטת ימה הייתה שיטה מאוד מקובלת, הגיעה מיפן. גם אני למדתי. מהנהן, כי כולנו, אם היית ילד שרוצה לעשות משהו מוזיקה, נשלחת לבית ספר ימה, זה היה בכל מקום. ולמדתי לנגן על אורגן מכיתה ב', 9 שנים בערך, אבל בעצם כל הילדות שלי התעסקתי בתיאטרון, דווקא כי הייתי ילד מאוד מופיע ומציג, ולמדתי תיאטרון, אני חושב, למדתי גם באבימה כשהייתי ילד, עם עדי אשכנזי, עם מוקי, וזה היינו כיתה כזאת שיצאו ממנה הרבה מאוד אנשים מפורסמים, ואחר כך בתיכון אלון ברמת השרון, מי שמכיר, אז תיכון אומנויות הראשון בארץ, אחרי תלמה ילין. ובכלל הייתי בעניין של התיאטרון ושל הופעות, והייתי במאי. המקצוע שלי בחיים אחרי הצבא היה בכלל לביים. ביימתי הרבה מאוד אירועים, למעלה מ-200 אירועים והופעות, ואז התגלגלתי להפיק את כוכב נולד, כי הכרתי את צביקה הדר. כוכב נולד זה תוכנית מוזיקה, למי שלא יודע. ודרך הייתי מההתחלה, אני מהצוות המייסד של כוכב נולד, ודרך המפגש עם אנשים כמו נינט ושירי מימון ושי גפסו, והראל סקאד, והראל מויאל, עד ג'אקו הייתי שם. דרך כל המפגש הזה התעורר בי העניין המוזיקלי מחדש. לכתוב תמיד כתבתי, הייתי כותב הרבה מאוד מערכונים, ואתם מכירים את זה שאנחנו ילדים כותבים מילים מצחיקות לשירים קיימים, אז תמיד הייתי עושה את זה. מסיבות סיום, הכל אני כתבתי בשביל כולם. זאת אומרת, הייתי אדם מאוד מאוד כותב תמיד, וגם הרבה מאוד שירים ככה למגירה. אבל... מעצם זה שהתחלתי לעבוד בכוכב נולד, בעצם המהפכה שעשינו במדינה היא מהפכה של שנות ה-90 היו מאופיינות בסינגר סונגרייטרים בלבד. אוקיי? כל להקות הרוק של שנות ה-90, עד ב-97, בשנה אחת פרצו אביתר בנאי, בן ארצי, עברי לידר, ודנה ברגר הוציאה את התקליט שלה עד הקצה, שזה לא התקליט הראשון שלה, אבל זה התקליט המשמעותי שלה. זאת אומרת, הסינגר סונגרייטרים היו העניין, ולא היה מקום לזמרים מבצעים,
ונתקלנו בבעיה הזאת שיוצאת זמרת כמו נינט, או זמרת כמו שירי מימון, צריך שמישהו יכתוב להם שירים, אוקיי? והיה צריך להוציא מלא אנשים מהארונות, מהמגירות, מהבוידמים וזה, שהתחילו לעשות את זה, וגם אני מצאתי את עצמי עושה את זה. ובכלל כתבתי שירים בהשראת נינט, או שירים שחשבתי שיתאימו להראל סקאט, לזמרים ככה עם קול מאוד מאוד גדול. ולא דמיינתי שאני אצליח להלחין אף פעם, למרות שלמדתי נגינה מאפס, לא דמיינתי שיש לי מנגינות בראש, עד שזה קרה פעם אחת, דרך, בין השורות, מתי כספי תמיד אומר את זה ברעיונות שלו, בין השורות מצאת המנגינה, ואז, מאז שעזבתי את האורגן, היה לי פסנתר בבית, והוא איתי הולך כל השנים, כולל עכשיו, פשוט הלכתי וניסיתי להבין מה זאת המנגינה שיש לי בראש, ככה נולד שיר אחד, וככה נולדו עוד ועוד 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 ועוד, והשיר הראשון שלי שיצא לעולם מילים ולחן, יצא ככה שהוא עם יש גן עדן של אייל גולן, שזה שיר מאוד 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 מפורסם, אחד מהשירים הכי מפורסמים שלי, וזה גם שיר שעשה לאייל גולן מהפכה מאוד גדולה בקריירה, והחזיר אותו בעצם לתהילה שעבדה לו כמה שנים לפני זה. ואז גיליתי שאפשר לעבוד בזה, לכתוב שירים. אייל גולן, אם יש גן עדן, היה השיר השלישי או הרביעי שלי שהתפרסם. השיר הראשון שהתפרסם היה לעוף של הראל סקאט. זה היה שיר ילדים מתוך פסטיגל, שעשיתי אותו, את המילים ביחד עם לירון לב, שהיה גם בכוכב נולד, והלחן של אוהד חיטמן. והשיר השני שיצא לעולם היה שיר שתרגמתי מספרדית, שנקרא בלעדיך, שהוא של מאיה בוסקילה, להיט כזה ספרדי כיפי, טרשי. וזהו, לדעתי היה עוד איזה שיר בדרך, באלבום של יהודה סעדו, שזכה בכוכב נולד 3. זאת אומרת, הכל היה מסביב בכל זאת הפקתי את התוכנית הכי חשובה, באמת, שהייתה אז בטלוויזיה, ועד היום היא תוכנית מאוד משמעותית, אז ככה, היו מסביבי את כל מי שהיה צריך, ואז זה הגיע לאייל גולן, ופחות משנה אחרי זה יצא השיר השני שהוא מילים ולחן שלי ב-100%, וזה אבא של שלומי שבת. זאת אומרת, שתי אבות המזון שלי, שני נכסי צון ברזל שלי, הם שני השירים הראשונים שלי. שיהיה לי בהצלחה בהמשך הקריירה, מה עושים אחר כך. אבל ככה מתגלגלים, פשוט משם. היה לך אלבום בכל הקריירה המטורפת שלך, שטפו טפו טפו, תמשיך עוד הרבה שנים. כן. אלבום אחד שלך. שלי, נכון. מה אתה רוצה לשאול עליו? מה שאני רוצה לשאול הוא שאתה, אני יודע בתור יוצר, אני גם יוצר, שאתה יוצר דברים לעצמך, אתה מאוד מאוד invested מבחינה רגשית, אתה כולך בתוך זה. יש את באמת את ההבדל שאתה כותב לאחרים ויש את הניתוק הרגשי הזה מהיצירה. אוקיי. לא, אין ניתוק רגשי בכלל, אבל אתם יכולים לנהל לעצמכם רישומים אולי בטלפון או בפתקים או משהו כזה, אם עולים כל מיני דברים מעניינים שאתם יכולים לבדוק אחר כך בעיקר ביוטיוב, אוקיי? האלבום שאני הוצאתי קוראים לו תהום, והוא יצא ב-2008, שזה לפני 6 שנים, דצמבר לפני 6 שנים יצא, 8 שנים. האלבום הזה ביטא את כל הרומנטיקה של הדיכאון שבה הייתי שרוי, ואני חושב שהרבה מאוד אנשים שרויים בה כיוצרים, הדיכאון הוא אהבת חיינו, ואנחנו אנשים סובלים ומתייסרים, ותראו, כתבתי את אם יש גן עדן ואת אבא, זה שירים שגרמו למיליוני אנשים לבכות ולגשדר, מה שנקרא. אבל אני האיש עם החיוך של השם מולכם, תמיד הייתי כזה, כלפי חוץ. עמוק בפנים, במשך קרוב ל5 שנים, הייתי בדיכאון קליני, לא ידעתי את זה כמובן, ידעתי את זה רק שיצאתי ממנו לקראת היציאה ממנו, הבנתי שאני בדיכאון קליני, עד אז חשבתי שזה פשוט הגיוני, שאלה המחשבות האיומות שרצות לי בראש, בזמן שאני מנהל את התוכנית הכי חשובה בטלוויזיה, אז תבינו, זה היה כמו לנהל, באמת, זאת אומרת, נינט ואריק שרון היו ביחד על אותו, על העמוד שער של העיתון, זאת אומרת, אני מאמין שאתם זוכרים מה זה כוכב נולד, וזה לא היה עוד תוכנית שעוברת, ובאמת כל המדינה סבבה דרך הדבר הזה, ומי שניצח וזכה, היה לו, אתם יודעים, קריירות כמעט עד היום. היה אחריות מאוד גדולה, ואני הייתי בתוך התוכנית המנהל של המתמודדים, איזה שירים הם ישירו, והפסיכולוג שלהם, זאת אומרת, הייתי צריך להיות סופר הירו כל יום, אבל בתוך המוח שלי התחוללה שערה מאוד מאוד דיכאונית, והשירים זה הפסיכולוגיה, הפסנתר היה הפסיכולוג שלי, הפסנתר היה החבר הכי טוב שלי, להוציא הכל החוצה,
ממש להקיא את כל הדיכאון הזה החוצה, ולארוז את זה בצורת שירים. עכשיו, עשיתי סקיצות, של, זה כמעט כל השירים הראשונים שלי, בערך 10 או 12, ורצתי איתם והסתובבתי איתם ושאלתי, שוב, היה לי הרבה מאוד קשרים בחברות התקליטים בגלל התוכנית, אז כן ישבו אנשים ושמעו, ואפילו הייתה הצעה פעם אחת לקחת את כל השירים שכתבתי, ולעשות מהם את האלבום בכורה של נינט. נינט, למי שלא זוכר, לקח לה 4 שנים להוציא אלבום בכורה, היא עברה כל כך הרבה גלגולים וכאלה, עד שהיא הגיעה לאלבום שהיא הוציאה עם אביב גפן, ומשם למוזיקה האלטרנטיבית שהיא עושה, אבל השירים שלי בסופו של דבר קיבלו פידבק אחד, השירים האלה כל כך אישיים, שרק אתה יכול לשיר אותם. עכשיו, אני עבדתי כל החיים זמרים הכי גדולים בישראל, הדבר האחרון שבא לי זה להיות זמר. בגלל שאני עובד איתם צמוד, אני יודע מה זה להיות זמר, ומתוך בחירה אני בוחר לא להיות זמר. אז כן עשיתי לעצמי איזושהי מתנה לגיל 31, לארוז את כל השירים, הרגשתי שהשירים האלה חייבים לעוף מהבית שלי ולעוף מהחיים שלי. צריך לארוז אותם ולזרוק אותם מהחלון, לעשות שלח לחמך, ואני מאמין שאם הם עוזרים לי להתמודד, הם גם יעזרו לעוד אנשים. אוקיי, אני הומו, והייתי קצת בארון, אז גם זה נמצא שם, ואני בן אדם בדיכאון, ואני לבד בתל אביב בדירה של 40 מטר, וכל הדברים האלה, בטוח יש עוד אנשים שזה ייגע בהם, אני יוציא את זה החוצה. וזה מה שעשיתי, אז השירים סופר דרמטיים וסופר אמוציונליים, ואני חושב שבשבילכם, שאתם לא מכירים, זה יהיה לכם מאוד משעשע ומעניין, לשמוע איך הבן אדם שכתב את מהפכה של שמחה בתל אביב וחביב בתל אביב, כתב תקליט שלהם שקוראים לו תהום. אוקיי? אבל השיר האחרון בתהום הזה נקרא הפסגה שלך, שזה השיר השמח כביכול היחידי, וזה הסימון של לצאת מהתהום הזה לכיוון של פסגה, ועשיתי את זה עוד לפני שאני יודע שאני יוצא מזה. אבל לאביתר בנה יש את השיר המושלם מתנות, שנפתח במשפט, שאני יוצא מזה, אני קונה מתנות לכולם, וזה בדיוק זה, זה בדיוק על הדיכאון, וזה ניסוח מדויק באופן כללי, אביתר בשבילי, ואני מקווה מאוד גם בשבילכם, הוא האורים והתומים וקודש הקודשים. הכל, כל התשובות נמצאות אצלו. אבל לשאלתך, אין, האמוציה, יש טעות שחושבים שבשיר שמח, ומאוד מאוד כיפי, אין אמוציות ואין אין משמעויות, וזה מאוד מאוד לא נכון, ואני חושב שסוד ההצלחה של השירים שלי, זה שיש בהם הרבה מאוד אמוציות והרבה מאוד משמעויות. ואמוציה זה לא רק רגש עצוב, אלא אמוציה זה בהגדרה המילונית, זה גם רגש שמח. גם לשמוח בלבלים מאוד מאוד גבוהים, זה אמוציה שפשוט הרגשתי שהמדינה חייבת עזרה קצת להתקדם לכיוון השמח. אז נסתכם את זה שיש המון מעורבות רגשית, גם שאתה כותב לאחרים. חייבת להיות מעורבות רגשית. כן. כן. נראה לי, ביצירה חייבת להיות מעורבות רגשית. כן. כן. קודם כל, על המעורבות הרגשית, אני יכולה להגיד לך שכבר עכשיו, כשאתה מספר ככה את הסיפור, ולא ישר מתחיל את הסדנה ובא לנו עם דברים נורא מקצועיים, לפחות... לא יהיה פה כזה דבר. אני יכולה להגיד שזה כבר יותר מעניין אותי להקשיב לך, וזה היה בלי קשר מאוד... נחמד לשמוע. אני הורס. הסיפור האמיתי. ורציתי לשאול אבל בכלל... יש לי רק סיפורים אמיתיים ומעניינים כזה מאחורי שירים, אוקיי? זה לא... כולם חושבים שזה מפעל לייצור. זה לא מפעל. אז רציתי לשאול באמת משהו, כאילו אולי קצת על המפעל הזה, במחאות. התחלת להגיד שהתחלת בכלל... כאילו, היית עם הפסנתר, עד שנות ה-80, עזבת אותו מהלך, לא? הייתי עם האורגן, וכשסיימתי את האורגן, קנו לי פסנתר. אני לא יודע לנגן על פסנתר כמו פסנתרן, לצערי. אוקיי, ואז כאילו, בכלל הלכת לבימוי, וזה... לבימוי בתיאטרון, נכון. איך פתאום, ואם אפשר להבין, זה לא כזה קריטי לי מה היה התפקיד שלך שם, אבל בשביל להבין בכלל איכשהו נהיית המלחין, כאילו, היית מפיק מוזיקלי בכוכב נולד, מה... לא, הייתי המנהל האומנותי של המתמודדים, זאת אומרת, אדמיניסטרציה מחליט בשבילהם הכל, חזרות וכאלה. פסיכולוג צריך ללוות בן אדם בתהליך מופרע כמו לעזוב את קריית גת שעד ב-19 ולהפוך לעניין לטייב, ותכפילו כאלה ב-100 כל עונה, תקבלו 400 איש לאורך 4 עונות. הייתי שם מנהל אומנותי, זאת אומרת, מלווה אותה, מחליט איך נשמעים הדברים, עמוס בן דוד ומיטלמן הם המנהלים המוזיקליים. לא היה לי ידע במוזיקה, יש לי ידע בטקסטים, למשל, ויש לי ידע בניהול אומנותי, שזה לבחור, להגיד, השיר הזה מתאים, נגיד, אני חושב שהדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת למשהו שאני עשיתי ואתם מכירים, זה להחליט בשביל הראל סקאט שבגמר עושים את ענייני כאן, שהיום זה ברור לכולם שזה נחמד וזה מדהים, וכותרת ענקית בעיתון כל שבוע היה, הנני כאן, הנני כאן, הנני כאן, הנני כאן. אבל אז זה היה שיר משנות ה-70 שאף אחד לא זכר שקיים בכלל, בטח לא ילד בן 23, הוא היה אז, אוקיי, בחור.
אז לקבל את ההחלטה הזאת, זה היה ההחלטות שלי, זה היה העניינים שלי, וגם אם היה צריך לתקן טקסטים לאורך העונה, זה דברים שאני הייתי יודע לעשות. למשל, ששי גפסו זכה במקום השלישי, אז ישבתי איתו בבית בראשון, על השטיח בחדר, והוא השמיע לי כל מיני שירים שהוא כתב בגיל 16-17. אז הוא השמיע לי שיר שנקרא יום ועוד יומיים, ואמרתי לו, וואו, זה שיר מדהים, אבל כאילו חסר בו עוד בית, הוא נורא נורא קצר. אז הוא כתב עוד בית, וזה יצא הסינגל הראשון או השני שלו, וזה היה שיר השנה אחר כך. זאת אומרת, באותו רגע הבנתי שאני יודע מה זה להיות מנהל אומנותי. מנהל אומנותי זה בן אדם ש... כמו במאי בהצגה, כמו במאי בסרט, הוא בא עם איזשהו קונספט, יש לו הבנה, הוא יודע לשלוף דברים ממקומות, הוא יודע לזהות, גם בכוכב נולד, ואחר כך בלהקות צבאיות, וביאלול גולן קורח, זה גם תוכנית שאני מעצב את המייסד שלה, אני הבוחן הראשי, זה שכולם עוברים דרכו, לפני השלבים המצולמים, והמתועדים והמשודרים. זאת אומרת, המסננת הראשונה זה אני, כי בים של חול, אני יודע לזהות יהלומים. אז גם בים של מילים אני יודע לזהות משהו, וגם במנגינות, אבל לא ידעתי שאני יודע להלחין. ופשוט החוויה שסיפרתי מקודם, שהלחן הגיע מתוך, בין השורות, הרבה יותר קשה לי להלחין, כי יש לי הרבה יותר מילים בראש מאשר מנגינות. אבל זה קישור שאפשר לפתח, כי בסופו של דבר, בסוף, אני אגיד את זה כבר מעכשיו, כתיבת שירים זאת עבודה. ואני לא היחיד שאומר את זה, מוזה זה נחמד, שלמה ארצי אומר שמוזה זה לחובבנים, אנחנו אנשים שעובדים, קמים בבוקר, זאת אומרת, אם יש לי משימה, אני עשיתי למעלה מ-20 סדרות, מ-20 פסי קול לסדרות טלוויזיה, ונגיד עכשיו יש סדרה שהסתיימה, נקראת פלשבק בערוץ הילדים. אני צריך לכתוב לה 10 שירים, אוקיי? מאיפה אני אביא עכשיו 10 שירים? אתם יודעים מה זה 10 שירים? זה המון. אבל אם אני אשב מהבוקר עד הערב על הפסנתר, משהו יצא בסוף היום, משהו יקרה, זה עניין של משמעת. ובסדרה זה לא חייב להיות הדבר הכי מדהים בעולם, כי אני כותב לעלילה של תיכוניסטים שכותבים שירים. אז כאילו זה אמור להיות קצת בוסרי. אז זה בסדר שהשיר יצא מאפן ולא כזה מלוטש. זה מתאים אפילו לסדרה. אני מכניס את עצמי למוד הזה, הלא מלוטש, ומחזיר את עצמי לתיכון, לטקסטים הנורא נורא תיכוניסטים ונורא לא משופצרים. אוקיי? אבל ברגע שהבנתי שיש לי גם את היכולת לעשות מנגינות, אז פשוט צריך לעבוד בזה. להקליט כל דבר שעולה בראש, כמו להקליד כל דבר שעולה בראש, כדי לא לשכוח. זה מאוד חשוב. תשובות מאוד ארוכות. מצוין, אינפורמטיבי. אז נהיה מאוד המון טרנד, אנחנו רואים פה הרבה כותבים פוטנציאליים. כן. איך? יש המון מוזיקאים. היום, חבר שהוא מנהל לייבל מאוד גדול מחול, אמר לי, גם בשנות ה-60, היה אותה כמות של זבל בתעשיית המוזיקה, פשוט שום דבר לא צף. נכון. היום הכל צף. היום הכל צף. אז איך בין כל הרעש הזה מבדלים את עצמך בתור כותב, מלחין? חייבים להגיד שזה מקצוע קטסטרופלי, זה המקצוע הכי קשה שאני מכיר, באמת, ואני אומר את זה בלב גלוי, בעיקר ליוצרים. אני כל הזמן פוגש יוצרים, ואני כל הזמן אומר לאנשים, יורד על ברכיי ומתחנן, תמצאו עבודה, תמצאו לכם חיים, תעשו את זה. גם אני שאלתי את השאלה מקודם, הדברים לא קרו בקאט, נסגרה דלת, עכשיו אני כותב שירים, ממש לא. אם יש גן עדן, הבחורה שלו הייתה במהלך שידור חי שאני מפיק של כוכב נולד. שם עשינו את הבחורה של השיר הזה, אייל גולן, זה היה במלחמת לבנון השנייה, הוא בא ושר את השיר הזה יחד עם המתמודדים של כוכב נולד 4, אוקיי? וצדי צרפתי היה בשולחן השיפוט, הוא תפס אותי מאחורי הקלעים, צדי אוהב לתפוס את היד מאוד מאוד חזק, הוא תופס את היד ואומר, תזכור את היום הזה! תזכור את היום הזה! זה היום שהחיים שלך משתנים, ולא הבנתי מה הוא רוצה, אוקיי? אבל זה בן אדם, מורי ורבי מה שנקרא, שיודע לזהות את היהלום בין גרגירי החול. אז הכל נעשה במקביל, וצריך לתת לדברים לזרום, אבל גם צריך לתת איזה מצע, כי זה חיים מאוד מאוד לא בריאים ולא יציבים בשום צורה שהיא, ולכן אולי גם לשאלתך, אני עושה מלא מלא דברים אחרים. אני לא כל יום יוצא לי שיר, זה גם לא מעניין אותי שכל יום יוצא לי שיר. אני מה לעשות עם הדבר הזה? לאורך השנים אני מצמצם את כמות השירים ומשקיע בזה שיצא שיר אחד או שניים או שלושה, אבל הם יהיו ענקיים ובלתי נשכחים ויעשו הרבה מאוד בלגן כמו שאני אוהב. אז איך מבדילים את עצמך? זו שאלה מאוד טובה. אני חושב שקודם כל יש את הדבר הבלתי נשלט שהוא מה שיש לך להביא לעולם, איזה כישרון יש לך להביא לעולם, אם אתה זמר אז איזה קול יש לך,
נגיד עומר אדם, בן טיפוחה, ילד שאני המצאתי בעזרת כוכב נולד, כשאני ראיתי אותו באודישן בגיל 16, קצת פחות, שר את אבא, שזה שיר שאני כתבתי, והייתי שומע 500 נבחנים בשנה בערך שרים את השיר הזה, והיינו מקללים, הצוות צילום באודישן היה מקלל אותי שכתב לי את השיר הזה, כי אי אפשר לשמוע אותו יותר. ואז ששומעים מישהו כזה שר את השיר הזה, אתם אומרים, וואו, מה זה הכל הזה? יש אותו רק לעומר אדם, אין, זה לא משהו שקיים. וכמובן שמהעולם אפשר להביא עוד מלא דוגמאות, וגם מהארץ אפשר. אז יש את הדבר הזה, את הקול שלך. יש את המילים שרק אתה יודע לכתוב. ובעברית, במוזיקה ישראלית, המילים יש להם משמעות הרבה יותר גדולה מאשר במוזיקה באנגלית, למשל, שאנחנו באנגלית יותר משקיעים בהפקה, בלחנים, בעניינים. מצחיק אותי שדווקא עכשיו שג'ורג' מייקל מת, מלא אנשים אמרו לי שהם התחילו לעבור על הטקסטים שלו ופתאום גילו איזה, מה המשמעות המטורפת שעומדת מאחורי הטקסטים שלו באנגלית. כי אנחנו בעיקר כאנשים עם אוזן זרה לא קולטים את האנגלית כמו שאנחנו קולטים את העברית. אז בעברית אני יכול, אתם יכולים לפרוס לכם את השירים שלי ולגלות שאין אף שיר שלי שנקרא כמו שיר אחר בשפה העברית, שזה משימה מאוד קשה, כי השפה העברית היא מאוד מאוד מצומצמת, אבל אין עוד שיר שנקרא מהפכה של שמחה, אין, היא רק רוצה לרקוד, אפילו אבא, אני כאילו הייתי הראשון, אחריי, אבא קיים 8 שנים, בשמונה שנים האלה יש עוד 10 שירים שקוראים להם אבא באיזושהי צורה, אוקיי? אבל שרון מולדבי כתב אחרי? כן. אביתר בנה, שרון מולדבי, ישי לוי, דודו אהרון, נושא פרט, כולם כתבו פתאום שירים על אבא. נזכרו, אוקיי? לפני זה היה לאבא שלי יש סולם. זה מה שהיה לפני זה. ועוד איזה, עוד, השירי ילדים היו, אבל לא היה שיר שקוראים לו אבא, לא היה. זה שהאשכנזים רשמו על אבא. כן. אנחנו צריכים לחבות את המזגן, הם קופים מקור. צריך לחבות. איך עושים את זה? מי יודע? יודעים. יש מזגנאי. אני חושב שההשקעה המטורפת במקוריות, זה המשימה הכי גדולה היום של יוצר, כמו שזאת המשימה הכי גדולה היום של מפרסם, של כל אדם שעוסק בדיגיטל. נגיד, היום המילה בדיגיטל היא תוכן, חייבים לייצר תוכן, תוכן, תוכן. מה נעשה עם התוכן? זה כמו להגיד, אתם חייבים לכתוב סטטוס בפייסבוק, אתם חייבים שיהיה לכם פרופיל באינסטגרם. זה נורא לא מעניין. התמונה שלכם היא יותר טובה מאחרות, הפוסט שלכם יותר מעניין מאחרים, התוכן, הוידאו קליפ שעשיתם הוא יותר מעניין מאחרים, האיכות של התוכן, המקוריות שלה, היא תגדיר את הווירליות שלה. אתם מסכימים איתי, נכון? יש דברים שרצים ברשת מסיבה מסוימת, חוץ מחתולים ותינוקות. יש, במוזיקה יש דברים שיותר מושכים את העין ואת האוזן, כי יש בהם משהו, השיר היא רק רוצה לרקוד, יש סיבה שהוא כבר עוד מעט שנתיים נמצא בטופ, שלא משנה של מה, אי אפשר בלעדיו, כי יש אחד כזה בעברית, גם בגלל הטקסט וגם בגלל הקצב שלו, הערבוביה הזאת של מוזיקה אירית, יחד עם מוזיקה איטלקית בכלל, ויחד עם משהו הים תיכוני, אין כזה. וגם הצלחתי לייצר קפסולה לשמחתי שלא מצליחים לחכות אותה, שזה דבר מאוד חשוב, כי היום עם ההצפה נורא רוצים לחכות כל הזמן וגם מצליחים. אוקיי? ואותי, לשמחתי, עוד לא כל כך מצליחים לחכות, שזה תענוג מאוד גדול. למרות שאם מחכים אותך, זה אומר שהצלחת. דיברת על זה שאתה היום מתרכז באמת לכתוב פעם בבא, שזה יהיה איזה משהו שהוא וואו, שהוא ביג. איך אתה יושב עם עצמך, עם השדים, עם הכל, ומבין שזה וואו, שמה שיצרת זה באמת הולך להיות וואו? בסוף זה מאוד קל. אוקיי. מאיפה מתחילים עם זה? זה קטסטרופה. זה ממש קשה. אני מסיים עכשיו שנה, שנת 2016, הייתה שנה מאוד לא טובה בשבילי, כי לא עשיתי בה כלום מבחינתי, אבל כלום מבחינתי זה אומר 5 סדרות ענק, כאילו פסי קול. כל פסקול זה 80 טרקים כמעט מקוריים, זה המון מוזיקה, תחשבו, תעשו את המכפלה, זה כמות מוזיקה לא הגיונית. ועשיתי את השיר של חובי סטאר לאירוויזיון, אבל הוא לא כזה מעניין אותי השיר הזה, ובטח אין לו אימפקט כמו לגולדן בוי שעשיתי שנה לפני זה. ועכשיו בדיוק עברתי דירה כדי לשנות את כל המאזן האנרגטי של החיים שלי, כי נמאס לי, אז אני מחכה שהסלון יגיע מחר, ואז בשבוע הבא אפשר יהיה להתחיל לכתוב את השיר שאני אגיש לוועדה של האירוויזיון שמתכנסת עוד חודש. אז יש לי חודש. מה יקרה בחודש הזה? אני לא יודע. איך עושים את התהליך הזה? אני כן יכול לספר לכם. כשאני נכנס, נגיד אני אספר לכם את התהליך של גולדן בוי, אוקיי?
שהייתי במאי של שלושה שירים ישראלים באירוויזיון לפני גולדן בוי. כבמאי ביימתי את מורן מזור, את הראל סקאט ואת בועז מהודה, ואירוויזיון זה כל חיי, מאז שאני ילד, גדלתי בשנות ה-80, אירוויזיון היה תמצית התמציות, אי אפשר היה לחמוק ממנו. זה החלום מאוד גדול שלי להגיע לשם, הגעתי. ואז ניתנה לי ההזדמנות להגיש שיר לוועדה. ואני כל הזמן טענתי שמה שינצח מבחינת ישראל באירוויזיון, עכשיו, בשנות ה-2015-16, זה אם נביא את הקצב הים תיכוני שלנו, ונפצח את זה באנגלית. אוקיי? אישרו לעשות את הכל, אישרו לעשות שיר באנגלית במלואו, בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, שמותר לשלוח שיר לאירוויזיון בלי שפה עברית, ואז הייתי צריך לאסוף מלא מלא דברים, וכשכתבתי אותו, כתבתי אותו כבמאי, וככוריאוגרף, וכבמאי מצלמות, ולא רק כאדם שעושה מוזיקה. כי אני לא עושה שיר בשביל רדיו עכשיו, אני עושה שיר שהולך להיות על במה מול 200 מיליון איש, זה המשדר הנצפה ביותר בעולם. משדר המוזיקה הנצפה ביותר בעולם, 200 מיליון איש צופים באירוויזיון, זה משוגע, אוקיי? אז צריך לפצח פה, זה, אני מתייחס לזה ואני אדבר איתכם הרבה מאוד על עולם הפרסום, אני מתייחס לשיר כאל מוצר, אפשר לעשות לו בריף, יש לי בריף, ישראל מדינה נכשלת בארבע שנים הקודמות לגולדן בוי, לא עולה לגמר באירוויזיון, ולהיט לא ייצרנו הרבה מאוד שנים, ופעם היינו מאוד טובים באירוויזיון ומאוד מאוד אהובים. זאת אומרת, יש לנו מה, לאן לחזור. אז את הים תיכוני, הכל סבב, אבל מה יש שם עוד? קיבלתי את נדב גאג' בתור פרס שהוא זכה בתוכנית, והוא מאוד אוהב ברונו מארס וג'סטין טימברלייק ו-R&B אמריקאי, אז אני צריך להכניס גם את זה לתוך הסיר. בואו ניקח סיר ונכניס לו כל מיני דברים. אני מביא את הים תיכון, אני צריך להתייחס לזמר שהוא מאוד R&B, אני עושה אנגלית, ובא לי שהפתיחה תהיה נורא דרמטית ושקטה, ואז להביא טוויסט בעלילה, אוקיי? זה הבריף, ואז איך מתחילים? בטלפון אני שומע את כל ההקלטות שיש לי, ויש לי הקלטה מלפני שלוש שנים שהולכת, פשוט החלטתי טלפון, אז אין לי אותה פה, אבל כל ההתחלה של גולדן בוי, מאמא, someone broke my heart, יש לי את זה בטלפון מלפני שלוש שנים. אני אומר, וואלה, אולי זה יכול להתאים, וזה מגניב, אני מסדר אותה קצת, ואז אני מתחיל לעשות, אני אומר לעצמי, אני יודע שבבית צריך להיות איזשהו ריף כזה של גיטרה שחוזר על עצמו. אני אעשה לכם שחזור עכשיו בלייב. אני, הלוואי ואולי אני אבוא ללמוד ב-BPM, ואז אני אדהים אתכם, אני לא יודע לעשות כלום על מחשב. אוקיי? הכל בראש ועל הפסנתר. זה מדהים, אני כאילו לא מתקדם בשום צורה, אני חושב שאני צריך לעשות את זה, ואז מגיע הטכנולוגיה ואני לא מבין מה עושים, בזמן שאני יודע שגם אני הולך לחברים שלי והם עושים את זה בעשר דקות. אבל לתהליך היצירה, אני חושב שהמכללה הזאת היא המכללה החשובה ביותר בישראל, ולא בגלל שיריב חבר שלי ולא בגלל שאני מרצה לכם. באמת אני חושב שמה שעושים פה, ראיתי קצת הכיתות למעלה, אנשים עם מחשבים, זה כל כך חשוב הדבר הזה, כי אני יושב מול שוקת שבורה ולא מבין מאיפה אני ממציא יש מעין עכשיו, אוקיי? אבל בגלל שיוטיוב זה ההמצאה הטובה ביותר בעולם בשבילי, אז אני הולך לדבר הזה, לגרסה האינסטרומנטלית שלו, בוטילישה זה שיר של דסטיניס צ'יילד, כן, אבל כותבים את זה ככה, ככה אני אעשה לכם ממש כמו, שומעים את הריף של, של גברת ניקס, הנה, כזה, אני פותח. זה 3.5 דקות, אותו תו, אוקיי? ואני יודע שזה מה שאני רוצה שיהיה, ואני מתחיל. Pull me baby, I'm your trigger, you know my love is bigger, love, love, love. כמובן לא בפעם אחת, אלא אני פשוט מעונן על זה שעות, לגבי שעות, לגבי שעות. בלופ, 3.5 דקות. טן, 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 נה, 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 טן, נה. ואני יודע שהבאס צריך להשתנות, וזה... אני מתייחס לזה, אני לא מתרגש מזה שזה אותו טו. אבל היה לי ברור שזה הריף שצריך להיות פה, כמובן לא בקצב הזה, כמובן הרבה יותר מהיר. ואני פשוט אוסף לעצמי מלא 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 רעיונות, ולדעתי יש לי פה את הסקיצה שאני שלחתי לוועדה. איפה זה? זה זה? לא. איפה מיי קומפיוטר? תכף אני לא נמצא אותו. אני לא מכיר אדם עם שק.
איך? DSPC. הנה DSPC. יש דבר כזה? גולדן בוי. אה, תראו מה יש פה. לא ידעתי. זה הקטעי סאונד שהיו לי באייפון. קצת אותם על המחשב. זה אני שר לעצמי. סתם אני שר לעצמי. זה הקלטות, זה תזכורות קוליות. Mama doesn't know what I'm doing tonight. I'll wake up on the floor and I'm gonna see me right. Why? שום קשר לשיר, אבל זה... You're a golden boy, I need you. מה שעשיתי לכם עכשיו בלייב. Before you leave, let me think you need a golden boy. Come to enjoy your love. מלא כאלה, אתם רואים מלא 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 כאלה, עד שאני יושב על הפסנתר ואני עושה... תראו, כמה זה לא משוכלל, סאונד של גיטר חשמלית. בעצם אורז לעצמי איזה רגע שיהיה לי להקשיב. ראית רגשתי, יש לי ימה כזה, פסנתר חשמלי עם סאונדים. כאילו התקדמתי, הגעתי לשנת 91. ואז אני הולך לאנשים קצת יותר משוכללים, כמו עדי גולדשטיין, ואנחנו עושים סקיצה, ואותה אני מגיש לוועדה, וככה הוועדה יושבת ושומעת את השיר. אני אלך את Out, I'm not in the mood for broken heart. Gonna dance tonight, forget her. No, she doesn't know what I'm doing on the floor. Did you say hello, my ladies? Pull me, baby, I'm your trigger. שום כלום לא נשאר מהמקור של ההשראות. להפך, נכנסו פה הרבה דברים אוריינטליים, והרבה מאוד דרמה, שאני נורא דרמטי, זה גם קטסטרופה. אבל זה מאוד עוזר שאני שר, מאוד מאוד עוזר שאני שר. כי אני שר לעצמי. זה אני שר, כן. שר, קולות וזה, אנרגיה, צעקות. שומעים את האנרגיות וזה, זה גם, אני כאילו גם הרקדן על הבמה, גם הזמר, גם... איך הגענו לזה? אין לי מושג, אבל זה כיף, מה? לא שמעתי את זה מלא זמן. מה עוד? יש לך עוד סקיצות כאלה? בטח, יש לי פה הכל. הנה, אני רואה שיש פה הכל. זה סקיצה של רוצה לרקוד, זמן. רק רוצה לרקוד? הנה, רק רוצה לרקוד, תראו, יש פה את כל התהליך. בואו נראה מה יש פה, רק רוצה לרקוד. אין מה לעשות איתי, רק רוצה... הסיטואציה היא כזאת. אני עומד בבית, בדרך כלל בעירום מלא. כי אני נודיסט בבית, ואני פשוט הולך כמה שיותר רחוק מהפסנתר. הפסנתר הוא, בשנים האחרונות, הוא לא יעזור לי, הוא מאוד יקבע אותי, אני אגיע אליו ויהיה אותו רצף אקורדים. לא שזה לא בסדר, אבל כאילו, הוא מקבע אותי. אז אני הולך, אני מתופף על השולחנות ואני מוחא כפיים. אוקיי? חברים שלי מאוד צוחקים על העניין של הכפיים. איך אדם מסתובב בבית, מוחא כפיים שר לעצמו, ואז כל המדינה רוקדת את זה. איפה לא תיקח אותי, רק רוצה לרקוד מהחוף של מיקונוס עד החוף של מוש. זה כל מה שהיא רוצה, רק רוצה לרקוד. אין מה לעשות איתי, רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותי, רק רוצה לרקוד מהחוף של מיקונוס עד החוף של מוש. זה כל מה שהיא רוצה. אין מה לעשות איתי, רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותי, רק רוצה לרקוד. מה עוד יש? רעיון להתחלה של השיר. שהם מצלצלים אחד לשני, משה לעומר. אין מה לעשות איתי, רק רוצה לרקוד. אה, אוקיי, פה מצאתי, ידעתי שאני רוצה כאילו משהו אירי, וזה מצאתי טרק אירי. כאילו חתך, עשיתי כל מיני... אז אני עושה עם בן אדם. שהוא די-ג'יי. ואז זה היה בום בום בום, וכאילו הבנו שצריך שהבית, נורא הסתבכנו, הפזמון היה ברור ולא הבנו מה לעשות עם הבתים, ואז הבנו שהבתים לא יכולים להיות בקצב של רבעים, אלא הם צריכים להיות בטריולות.
זאת אומרת, טריולה זה קצב של שלשות, הקצב האירי. זאת אומרת, אם אנחנו עושים משהו אירי, אז בואו נעשה אירי בעברית. ואז מגיע זה, אוקיי? לא הכל מוקלט, זאת אומרת, אני לא עובד ככה שאני שם רקורד ומקליט עצמי שעות ועד מחפש, כי יש לי זיכרון מאוד טוב. ברגע שפיצחתי משהו, אני מקליט אותו כדי לא לשכוח. מי לא ידע, מי לא ידע, מי לא ידע, לא ידע. מי לא ידע, מי לא ידע, מי לא ידע, לא ידע. אין מה לעשות, אין מה לעשות. אני כאילו מפצח קודם את הלחן, זה קצרים כאלה. אין לנו זמן, שחור או לבן, קבל לך די אומרת. יוצאת למרדף, מקצת מטורף, רואה את החיים קצת אחרת. עזוב חתונה, שימה לבנן, חבל לה על הכסף עם כל הכבוד. יש לה כבוד, היא רק רוצה לרקוד. אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד. זהו, עכשיו צריך להשמיע לזמרים משהו. חזר הרעיון הגיוני. זה כאילו הפאנטון של עומר אדם, זה גולדן בוי. כמה מטומטם. זה פשוט היה חודש אחרי שחזרנו מגולדן בוי, מהאירוויזיון. השיר הזה נכתב חודש אחרי שחזרתי מהאירוויזיון. זה כבר יש כנר באולפן, ויטלי, והוא מנגן, ביחד עשינו את הליין הזה, הוא מנגן אותו, אוקיי? זה טיוטה. מצחיק. אז זה נגיד גרסה של שהבתים הם ישרים והם לא בטריולות. אוקיי? ואז זה נשמע נורא בעיניי, אז צריך לשנות. אבל תראו, כל הזמן אני מתעקש שההתחלה צריכה להיות איזה דיבור או משהו. זה אנחנו מכירים. זאת אומרת שלשאלתך, איך יודעים, עושים כל כך הרבה טיוטות, ואז אתה אומר, אבל חסר לי פה משהו, וזה לא נכון, וזה לא טוב את זה. וזה שאני שומע את זה, זה מצחיק אותי, וזה כיף לי, ואני רוקד את זה, ואני אומר, זה שווה לפחות את הניסיון, כי זה לא נגמר בסקיצה, זה נגמר כשאני עם עומר אדם ועם משה פרץ ועם הנרי, שהפיק את זה באולפן, שם זה חייב להיגמר. אבל אני מביא חומר גלם מאוד מאוד טוב, ומביא הרבה אמונה וידיעה בזה שאני אזהה משהו מגניב באולפן, אז אני אתפוס אותו. למשל, הסיטואציה, אתם מכירים מן הסתם את השיר, כן? שמתחיל בעומר, משה, אני רוצה לרקוד. אתם מכירים את זה? אז זהו. אז מדובר בבר רפאלי של הולנד. אוקיי? אנחנו יושבים אצל הנרי בבית, הנרי הוא המפיק המוזיקלי, ונכנסת בר רפאלי של הולנד. מה היא עושה שם? דוגמנית צמרת הולנדית, והיא פשוט חברה טובה של הנרי, והיא עם בן זוג שלה, הם ישנים אצלו בבית. והיא נכנסת באמצע הסשן. אוקיי? אז עומר אדם ומשה פרץ הופכים להיות כאלה, מסתכלים, מה נכנס לזה? והם איבדו את זה, חטפו סינדרום ירושלים, כאילו הם איבדו את זה לחלוטין. באמת, היא גבוהה, יפה, וזה משהו מדהים. ועומר יודע שלי אין בושה, והוא אומר לי, מדלי, בבקשה, בבקשה, אולי תשאיר איתנו, אולי תעשה משהו, אולי נעשה איתה קליפ עכשיו, בוא נעשה איתה עכשיו קליפ פה בדירה של הנרי. אז אני והנרי שואלים אותה אם בא לה להצטרף אלינו לשיר. ואז היא אומרת, כן, מה אכפת לי? אז אנחנו מלמדים אותה, ממציאים את המשפט של ההתחלה, והיא מקליטה את זה, ועושים איתה כמה טייקים, וזהו, באותו רגע הזמרים היו בעננים והבינו שהשיר הזה יהיה מושלם. כי משה פרץ, עומר אדם אומר ככה, דורון מדלי המציא אותי כל מה שהוא אומר עושים, זה לא משנה, גם אם אני לא מבין שום דבר, הוא לא מבין מה זה השיר הזה, הוא לא מבין מה עושים זה. הוא אמר שאני עושה משהו, לא מבינים, ואז אחרי שבוע, שבועיים, שלושה, כולם מבינים. אבל צריך לעשות. משה, זה היה פעם ראשונה שעשינו שיר ביחד. הוא לא הבין בכלל. זאת אומרת, עשה שנפתח במשפט של משה, שננסה, אני מסכים לנסות, כי הטדגי ועומר אדם אמרו שצריך לעשות מה שאתה אומר, אבל אם זה לא יסתדר, אז נשב היום, יש פה עומר אדם, משה פרץ, הנרי ודורון מדלי, נעשה ביחד, עד הבוקר נעשה משהו, לא? יצא טוב. אמרתי לו, הכל בסדר, זה יסתדר. וגם שהקרבנו את זה, הוא אמר לי, אני לא מבין מי הקהל של השיר הזה, מי אמור ליהנות מזה.
אמרתי לו, זה כזה של מסבעות, שותים בירה. יהיה בסדר, כל הזמן אמרתי לו, יהיה בסדר, יהיה בסדר. וזהו, אחרי שקימה ההולנדית הקליטה, משה עומר, אני רוצה לרקוד, כבר לא היו לו יותר שאלות. והדבר המדהים היה, זה שעשרה ימים אחרי שהשיר יצא, הייתה הבחורה של המופע המשותף של עומר אדם ומשה פרץ בנוקיה, וכל הקהל, 10,000 איש, ידע את זה בעל פה. עכשיו, אנחנו, הצוות של עומר אדם, מכירים את זה ורגילים לזה, כל שיר שעומר מוציא, אחרי יומיים כל הקהל יודע. זה דרך היוטיוב, הכל, אוקיי? משה לא מכיר את התופעה. זה מה שנקרא התפשטות ברשת, מטורפת, 10 ימים, אנשים יודעים בעל פה, ומכאן עד מה שהשיר הזה עשה, אתם יודעים, זה כבר לא צריך לספר לכם, אבל מעניין העניין הזה של ההתחלה. ואני אגיד עוד משהו על הידיעה, אתם כל מיני שואל על איך יודעים. בהרגשה שלי וגם בעקבות ניסיון, אמרתי לאבא של עומר אדם, שמעולם לא ידעתי כל כך בוודאות, כמה שיר יהיה מצליח, כמו שאני יודע על השיר הזה. הוא אמר לי, מה הקשר על השיר הזה מכל השירים? אף אחד לא הבין מה אני רוצה. וזאת התשובה לכל השאלות אגב. אתה מאמר עם הג'יטונים שלך בשולחן קזינו, ואני מאמר על הדבר הכי מקורי והכי מרענן והכי לא דומה לשום דבר והכי לא בטרנד של שום דבר. או שזה יצליח, או שזה לא יצליח. אז אני תמיד אומר, מקסימום נצליח. כי אם לא מצליחים, זה לא, אין פה איזה אסון גדול. יש כל כך הרבה מופעים משותף, השיר הזה נכתב כדי לקדם את המופע המשותף של עומר ומשה. אוקיי? שירי ושימון, שירי מימון ושימון בוסקילה, היה להם התחל המופעים הכי מצליחים בתולדות, מה שנקרא, שנים על גבי שנים הם עושים. הם הוציאו 3 שירים משותפים, אתם לא מכירים אף אחד מהם. אני טועה? אה? מה אתם מכיר? היום הזה הוא טענה... אתה יודע מה זה השיר הזה? אתה מבין אבל את האבסורד? שהשיר הזה הוא השיר שקידם באמת, כי זה שיר ששימון בוסקילה הלחין לאלבום הראשון של מירי מסיקה. וזה שיר מהופעה חיה מתוך ההופעה. אבל הם הוציאו 3 שירים מקוריים כדי לקדם את ההופעה הזאת. ובסוף הקאבר הזה הוא זה שקידם אותה באמת. משהו עם איזה גאוויר יש, אני לא זוכר. גשם שיבוא, זה שיבוא. גשם שיבוא, כן. אז הוא כן היה דווקא פופולרי. ממש מי מכיר את גשם שיבוא? מבינה? נקסט. לא, זה גם שיר נורא. זה לא שיר טוב. בטח לא עם הפוטנציאל של זמרת כזאת, וזמר כזה, ומלחין כזה. אחד המלחינים הכי טובים שיש בארץ. זה פוספוס. אז אמרת שאתה כותב, והיום זה קריירה, זאת אומרת, זאת עבודה. לגמרי, זה ניתה עבודה, באמת. מאוד מעניין אותי איך מילים, טקסטים, גומות לשיר, להיות פופולרי במדיום מסוים. לדוגמה, אני אסביר, שמכניסים את השיר, הולכת בסמלה לבנה, אוטומטית שיר כניסה לחופות, שזה תעשייה שלמה בארץ. תעשייה שלמה. טבעת בטבעת, אוטומטית שיר זה. אז כאילו, איך, האם זה מאוד מאוד מכוון, כל מי שבאמת מכניס את הטקסטים המסוימים האלה, הוא אומר, אוקיי, זה השוק ואני רוצה לפגוע בקהל יד הזה? קודם כל, אני מאוד שמח להגיד שאנחנו בעידן שהבושה נגמרה. זה כאילו, היה שיר חופות אחד בישראל, נשבע, של חיים משה. וזה זה נגמר, שיר משנת 85. זה לא הגיוני, אוקיי? הבושה וכל כך הרבה דברים שיש בישראל, כמו גזענות והתנשאות וזה, כל כך מרחף מעל תעשיית המוזיקה, שאנשים בכלל לא העיזו, לא להגיד, אני רוצה שיר חופה, כחלק מהקריירה. מה רע בשיר חופה? האם כל מדינת ישראל מתחתנת, מתגרשת ומתחתנת פעם שנייה? זה שוק כל כך, כל כך, כל כך גדול, ועזבו שוק וכסף. זה רגע בחיים שהבן אדם רוצה שיהיה לו מוזיקה, זה רגע בלתי נשכח, זה אחד הרגעים הכי גדולים בחיים. למה כל הזמן צריך להיכנס עם שיר של חיים משה? כל הזוגות במדינת ישראל. אז היו את מרחיקי הלכת שאמרו, לא, אנחנו רוצים אריק איינשטיין, אוקיי? למה אי אפשר לעשות שירים חדשים על זה? אני אתן דוגמה ממקום אחר מאוד מאוד עצוב של מדינת ישראל, שזה המוות של חיילים. כל הזמן מתים פה אנשים. למה אני אגיד לכם מה היה המנוע שדחף את אם יש גן עדן ליציאה החוצה. הייתי בצפון במלחמת לבנון השנייה, עם כוכב נולד 4, עם כל המתמודדים, נסענו לשמח אנשים במקלטים, אוקיי? זה היה ביקור מאוד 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 קשה, כי אנשים היו שם מיואשים, זה היה מלחמה איומה, באמת. אותי הרתיח שאנחנו במלחמת לבנון השנייה שרים, מה אנחנו שרים במקלט? נחשו. לא.
מה? מה? תודה רבה. שתי אצבעות מצידון, השיר של מלחמת לבנון הראשונה, אוקיי? למה? הכל משתנה, חיילים נהרגים, מלחמה חדשה, ואנחנו שומעים איזה קלאסיקה ישראלית, נוסטלגית, זאת נורא יפה, ממלחמה אחרת. למה? למה אין מוזיקה חדשה שתביא מזור ונחמה לאנשים האלה שצריכים, ואם יש גן עדן, זה היה ספר של רון לשם, שהיה, מצאו אותו על כל כך הרבה מיטות של חיילים שנהרגו, שהם היו באמצע הקריאה שלו, וכל הדבר הזה, והשיר הזה היה כבר מוכן, אני כתבתי אותו בשביל הסרט בופור, אוקיי? כתבתי אותו, ואז התחילו לעבוד על הסרט בופור, וחשבתי שאני אציע אותו לסרט בופור, וזה לא כל כך הסתדר, והוא היה אצלי חצי שנה במגירה, הוא עבר אצל הראל מויאל, ואצל עידן יניב, וזה כל מיני זמרים שהיו באותה שנה מאוד חזקים, ואז כשאני הייתי בביקור הזה, אמרתי, זה לא מעניין אותי, השיר הזה השבוע צריך לצאת לרדיו, עכשיו בוא נתחיל לחפש מי יבצע אותו. ובדרך חזרה באוטובוס מהצפון המופגז לתל אביב, שזה 3 שעות, עברתי מרמי קליינשטיין לשלומי שבת, עד שהגעתי לרונית הרבל, שהיא המנהלת של אייל גולן, ואייל גולן גם היה באותו זמן בצפון, באיזה מוצב אצל חיילים, ופשוט שנינו חווינו חוויה משותפת, והאנרגיה הזאת חיברה בינינו תוך יום. היינו באולפן עם כל הלהקה של כוכב נולד, ותוך 24 שעות אחרי זה, זה היה כבר אצל דידי הררי בשידור, וזה נהיה שיר, זה נהיה מה שהוא נהיה. כמובן שניצלתי את הפלטפורמות שאני קשור אליהן, כמו כוכב נולד, ובאמת את ההשקה הטלוויזיונית עשינו בשידור, כי זה היה מאוד מאוד מתאים. אז ברור שזה הכל עוזר, אבל נגמרה הבושה, זאת אומרת, נגמרו המחסומים, יש שוק לכל דבר, הילדים צריכים מוזיקה. אוקיי? פתאום יש מוזיקה לילדים ולנוער בישראל. זה לא היה למעלה מעשור, שתדעו. לא היה. זאת אומרת, אני חושב שהאחרונים שעשו את זה, זה סבלימינל, סבלימינל בתחילת שנות ה-2000. סבלימינל, משפחת טקטם, האחרונים שעשו מוזיקה ממש לטינג'רס, כאילו, ומאז לא קרה כלום. אז מהפך שנת הסטטיק ובנאל, אם נקרא ל-2016, וניקח אותה אחורה, לאיזי והאולטרס ואליעד ונצ'י נאץ' וטונה, כל האנשים שצומחו דרך הרשת, מישהו צריך לשמוע מוזיקה, אוקיי? וזה או שתשימו להם על השולחן מוזיקה בעברית, או שתשימו להם על השולחן מוזיקה שהם מביאים מחוץ לארץ. אז אני מעדיף שיהיה על השולחן גם מוזיקה ישראלית, וזה היה גם עניין של מהפכה של שמחה. כל השירים השמחים שכתבתי, הייתי לבד. לא כתבו יותר שירים שמחים. זאת אומרת, 5 שנים לפני זה, אם תשאלו את הדי-ג'יים או אם תחשבו אתם, הייתם בחתונות וכאלה, איזה שיר ישראלי היו משמיעים בחתונות? לפני כל הטירוף של השנים האחרונות. מישהו זוכר? BMW שחורה. שמעתם? BMW שחורה. של אתניקס ואייל גולן, שיר מסוף שנות ה-90. איך? מאמי, של איציק אלן. זה למאוד מתקדמים, מאוד מזרחים. יש חגיגה. יש חגיגה. אבל עזבו רגע את המזרחים שאוהבים לשמוע מזרחית. מה היה המיינסטרים של החגיגות בישראל? איזה שירים? אין מקום אחר, רמיקס משינה, הופעה חיה, כן? אין! אחר! זו הנקודה שהייתי חותך מהאירוע. אפשר לשמוע אותו יותר? בן ושחורה, אבק דרכים בטלטלה, שיר בשנות ה-80, אוקיי? כל הילדים קופצים ורוקדים, זאת הנבואה מתחילת שנות ה-2000, וזהו, כל השאר לא עזי, ביונס, אריאנה, פיטבול, ג'ניפר לופז, וזה, הכל, הכל, הכל לא עזי. היום, ב3-4 שנים האחרונות, בשעה הראשונה לא יהיה לכם שיר לא עזי אחד, אלא אם כן מישהו ממש ישתגע. יש כל כך הרבה שירים שמחים, חדשים, בעברית, ומאשימים אותי בתור האיש שהחזיר את הדבר הזה, וזו אשמה מאוד מאוד שמחה שיש לי, כי אני רציתי לעשות מהפכה של שמחה. אי אפשר שכל המוזיקה הישראלית תהיה רק של שכול ועצב וגלגלץ והגיטרה, ודי עם זה. יש, קורים דברים בעולם, אנחנו מאוד מחוברים לעולם בישראל, ומאוד שומעים דברים. אז זה עוד נישה. עוד נישה שאני עסוק בה, זה טלוויזיה. אתם מכירים את הסדרה גולדסטאר? כן? יש לה שיר נושא, שקוראים לו, זה לא נורמלי מה שאת עושה לי. לאן נעלם היוטיוב שלי? נעלם. לא משנה. יש פה 9,000 טאבים פתוחים. כן, לא רואה. בואו נכתוב. נגיד, השיר הזה. למי שלא מכיר, בואו נשים את זה ככה. שיר שהיה לי במגירה, אני כתבתי מילים ולחן של איתי זילברשטיין, ו... הצענו אותו, אני חושב, ל7 זמרים מזרחים. אף אחד לא רצה אותו, זה לא עניין אף אחד. ואז הייתי אצל חברים שלי שהם מפיקי טלוויזיה, והם אמרו שיש להם רעיון לסדרת טלוויזיה. דוקו ריאליטי, לוקחים מפורסמים, הופכים אותם לקבוצת כדורגל.
הם נתנו לי את הבריף, חצי עמוד, שכתוב על הסדרה שאיתו הם הלכו להוט. אמרתי להם, עזבו הכל, יש לי שיר נושא. קודם כל שיר נושא. ושמעתי להם את הסקיצה הזאת, הם עפו. הדבר הזה נתן כל כך הרבה אנרגיה לעשות את הסדרה בכלל, אוקיי? גם במסדרונות של הוט. אמרו, יש שיר נושא, איזה כיף, זה יהיה להיט וזה. יש שלטים במגרשי כדורגל, זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אלופה, גולדסטרים, כל זה. ורון שובל לואק לסדרה, אז הוא זכה לשיר את השיר הזה, אוקיי? ואני זה שהתעקשתי שכל עונה זה יהיה הקול שלו, ולא יחליפו כל פעם, כי מותג מנצח לא מחליפים. השיר הזה הוא להיט מאוד גדול, והוא נמצא בכל מגרשי הכדורגל כבר למעלה מ-5 שנים. הדבר הזה הוא מ-2012. אז הנה שיר, דוגמה מעולה, למשהו שאף זמר לא רצה, אבל מצא את עצמו בטלוויזיה. אגב, בסדרות נוער, אני שולף קודם כל מהבנק הקטן שיש לי של השירים שלא יצאו, את כל השירים שלא יצאו, אני מסדר אותם, מתקן אותם, והם תמיד מושלמים לסדרות טלוויזיה. זאת אומרת, לא זורקים שום דבר, וצריך לשמור כל דבר, ולדעת שיש דברים שמתאימים לפה ולפה ולפה, ולא כל שיר צריך להוציא לרדיו, ורדיו זה לא האמצעי היחידי להפצת מוזיקה, ממש לא. היום זה מאוד ברור, היום זה מאוד ברור, אבל אני מדבר איתכם על השנים שלפני שהיה את הדבר המדהים הזה שנקרא יוטיוב, ולפני שכל אחד יכול היה לעשות מה שהוא רוצה, אני הייתי די פורץ דרך בזה שאמרתי באולפנים, אז מה אם לא עברנו פלייליסט גלגלצ? את מי זה מעניין? לא בשביל זה אנחנו עושים מוזיקה. יושב מולכם בן אדם שיש לו למעלה מ-300 שירים. אתם מכירים לפחות 20 לדעתי, אולי אתם גם לא יודעים שאני כתבתי, אבל זה בכלל לא משנה. למעלה מ-300 שירים, עברתי גלגלצ, שימו לב, פלייליסט. פעם ראשונה בחיים עברתי. אם היא רק רוצה לרקוד, זה היה לפני שנה. אני כותב שירים 15 שנה. השיר אבא, שהוא כן נמצא בפלייליסט של גלגלץ, עבר אחרי חצי שנה. וחצי שנה הזאת, מה שקרה, זה שהשיר הזה היה בראש רשימת השירים המורדים בסלולר, בעידן ששירים בסלולר היה היוטיוב, מה שנקרא. זה היה עידן הנוקיה, שלכולנו היה נוקיה 1 או 2. אתם זוכרים את העידן הזה? שמורידים שיר ב-4 שקלים? כזה. אז זה היה אחד משלושת השירים הכי מורדים, ואז גלגלץ היו מסתכלים ורואים, זה השטח, מה שנקרא, אז אולי קורה שם משהו, ואז שלומי שבת ופבלו רוזנברג הוציאו תקליט מההופעה חיה, והביצוע מההופעה החיה של שלומי שבת לבד, הוא השיר שנכנס לפלייליסט, מתוך ההופעה של שלומי ופבלו, כל כך הרבה בלגן היה ברדיו, מסביב לזה כי אף אחד לא הבין, איפה פבלו בתמונה, כי זה שיר מתוך ההופעה של שלומי ופבלו, כולם חשבו שפבלו ושלומי כתבו את השיר, בכל מקרה, הסינגל המקורי של השיר אבא, לא, הוא לא השיר שנכנס לפלייליסט או להשמעות, אוקיי? זאת דוגמה אחת, אם יש גן עדן זה בדיוק אותו סיפור, מה את אומרת? זה אותו דבר עם היוטיוב, ברגע ששיר צובר איזה 8-9 מיליון צפיות, אז מסתכלים עליו. סליחה, המהפכה. זה מאוד נחמד שלא יעלה על הדעת שבמדינה שלמה יש רק פוסק אחד. זה חסר תקדים, זה לא יעלה על הדעת. אז בעיניי זה לא היה הגיוני בשום צורה. זה רק אומר משהו, בעיניי אומנים בישראל הם מאוד מאוד עצלנים, וגם הצוותים שלהם, המנהלים שלהם, הנחצנים, יש הרבה מאוד עצלנות בישראל, ואתם שהולכים בדרך כלל דרך לבד, אני אומר לכם, אין עצלנות. אם שיר לא מצליח בצורה הזאת, אז יש לו דרך אחרת, ויש עוד דלתות ועוד דלתות, ולהיכנס ולהיכנס, וכל דלת שנסגרת, אז תפתחו דלת אחרת. אז מה אם שיר לא עבר פלייליסט גלגלץ? ברור שאתם עוד לא בשלב הזה, אבל... אז מה אם מישהו אמר לכם לא לשיר? אז מה אם מלחין אמר לא לטקסט? אז מה? לכל שיר יש כתובת, אנחנו לא יודעים אותה. והדרך היא מלאה בהפתעות. פשוט צריך ללכת בדרך, וכל הזמן לנסות ולנסות ולנסות. אין לי שיר אחד, כמעט, שנחת בול על הזמר שביצע אותו בסופו של דבר. כמעט ולא. באמת שלא. בא לי שנדבר קצת על צד, היינו כל כך שמחים כבר, בוא נדבר על צד קצת יותר עצוב. השבוע כתבתי בחשבון הפייסבוק שלי, שאנחנו על שיר, שמעתי ברדיו, חצי רוסייה, חצי מרוקאית, משהו כזה. אני מקווה שלא אתה כתבת את זה. בוודאי שלא, זה שיר נורא. נכון. ורק בדקתי, וכתבתי שאנחנו שנייה אחת לשיר את האחורה של השמפו. אז בוא, כן. על מה מדובר? נשמע על זה. יוסי שיטרית זכה בעונה השלישית של דה וויס. נדבר, הם מאמינים לך. לגמרי.
למי שלא מכיר, כן? אבל בוא תראה, בוא נראה את הטקסט. חצי רוסיה, חצי מרוקאית, עצבנית, אבל יודעת לאהוב. האגו בבית? כן. עכשיו, מה יש... אתה רוצה להגיד, יריב? עכשיו, שם? יש מה שאני רוצה להגיד. יש היום המון שירים שזה נשמע באמת כמו... זה התחיל מדדי דדון, נכון? ואז הדחקה הזו אימצו את הסטייל הזה של השירים, ועכשיו יש פשוט רצף מטורף של שירים עם טקסטים באמת ברמה הכי פשוט שאתה לא מבין, זה כאילו מקריאים לך איזה מניואל של איקאה. כן, אנחנו בשנת ההצפה, אני חושב שזה גם חלק מהסיבות שלא עשיתי כלום ב-2016, זה כי הרשיתי לעצמי אחרי 15 שנה בערך, בסדר, אפשר רגע להירגע. וגם אני קולט את הגל המטורף, את ה... פשוט היה וקום כל כך גדול והוא נפתח ופשוט הכל נשאב לתוכו וכל בן אדם שרוצה להיות זמר, אז יש גם מי שיכתוב לו את השירים, אחרי שלפני 10 שנים לא היה אף אחד שכותב שירים, היום יש, רק תיתן לי לכתוב שירים. והייתי בהרצאה שעשיתי בבית היוצר, אז היה שם מישהו שאמר לי, כולם מנסים להיות, הוא סיפר לי, כולם מנסים להיות כמוך, שזה מעניין לשמוע, כי אני לא בקשר עם האנשים האלה, זה אנשים שהם בני 23-4. כולם מנסים להיות כמוך, אבל איך יעלה לדעת שרק בטקסטים שלך משהו עולה למעלה וגם ממש מתחבר לאנשים וכאלה. אמרתי שאני משקיע נורא נורא בטקסטים, משקיע בהם שעות וימים ולילות, משקיע. גם אם זה נשמע הכי קל ופרחי במרכאות, כל מילה נבחרת שם בקפידה. ואני מרגיש כמו השירים האלה, ויש באמת המון שירים כאלה, ש... יש לך, איך קוראים לזה, שעון חול, אתה נכנס לסשן, אתה הופך, מה שקרה בסשן ושהשעון חול נגמר, זה מה שיש. אין פינישים, זה אפילו לא פינישים, אין עריכה, אין ביקורת עצמית, אין חוות דעת, אין כלום, יש, זה מה שיצא, זה מה שעושים. פשוט מתקיפים את הרשת וכמה שיותר, כולם באיזה מרוץ מטורף, הצלחה, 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 וקונים צפיות, וקונים צפיות, וקונים צפיות, וזה יש, זה קלאסי לישראל, כאילו שופוני, למי יש זין יותר גדול, וזה מושלם לישראל, זה יירגע, לא צריך לדאוג, אני חושב שזה כבר עכשיו נרגע, דדי דדון זה מכה מאוד מאוד גדולה, בגלל שזה שיר מעולה, זה פשוט שיר מעולה, לחן גאוני, מילים מצחיקות, יש בו הכל, הוא זכה מקום שני במצעד השנתי של גלגלת, זה מופרע, אוקיי? אבל הוא, אני יכול להגיד לכם, באולפנים של הזמרים הגדולים, השיר הזה השבית את כולם, עשה מכת מחץ לכולם, וכולם אמרו, עוצרים, ומחכים, יש מעט מאוד אנשים אמיצים מבין האומנים, מחכים שמישהו אמיץ יוציא ויגיד לנו מה הדבר הבא, ואז נזרום. אם תעשו סקירה, השיר הזה יצא בקיץ האחרון, ובקיץ האחרון לא היה אף להיט במדינת ישראל. אף שיר לא יצא בים תיכוני. אף שיר לא יצא. סטטיק ובנאל זה עולם אחר, זה לא, לא, אני מדבר על דודו אהרון, משה פרץ, עומר אדם, אייל גולן. סטטיק ובנאל זה לקחת את הרגטון, זה המזרחי של אמריקה הלטינית, ולפצח אותו בצורה הגאונית ביותר. באמת. אבל השיר היחידי שיצא בקיץ, מבחינת הים תיכוני והחתונות והאירועים, כי זה השוק שסוף כל סוף הבינו, אוקיי? שיש שם שוק ואפשר לעשות בו גם כסף, גם הצלחה, גם זה השטח, גם זאת מדינה שכל היום במסיבות, יש מדינה עם יותר אירועים במדינת ישראל, אני לא מכיר ואני מסתובב הרבה בעולם. אין דבר כזה, זה רק הגיוני שיש שם מוזיקה שלמה. אז בכל העולם הזה, הדי-ג'יים היו מתלוננים, יש לי קשר מאוד טוב עם די-ג'יים, הם ממש היו מתלוננים, מתי תכתוב שיר, מתי אין לנו מה להשמיע. והשיר היחידי שיצא זה דודו אהרון עם שם טבעת עליה. זה קלאסי לחתונות. וזה פשוט, הנה שיעור שאפשר ללמוד, זה היחידי שיש, אז ברור שישמיעו אותו. אתם מבינים? ברור שישמיעו אותו. זה היחידי שיש, אז ישמיעו, כי צריכים להשמיע משהו. זה גם טריק שאפשר ללמוד ממנו, אוקיי? שאלה שכותבים את השירים האלה, דולב ופן למשל, הם אלופים בזה. דולב ופן כתבו את מלכת השושנים של עדן בן זקן, כתבו את באתי אלייך של אייל גולן, אם אתם מכירים, ולדעתי הם הוציאו השנה למעלה מ-50 שירים. השנה. 50 סינגלים. זה לא שפוי. זה כוח אנרגטי מופרע של שני אנשים שלא רואים בעיניים, בני 24, יושבים באולפן, מוציאים, מוציאים, מוציאים. כל בן אדם שנכנס בדלת, יאללה, שיר, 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 שיר. אז זה שיטה. אני יורד לכל הכיוונים, משהו יתפוס ברמה כזאת, ברמה אחרת, זאת שיטה, אוקיי? אני
לא בגילם וגם לא באנרגיה הזאת, וזה לא מעניין אותי יותר. אני גם עשיתי המון טיוטות שהייתי בגילם, אבל הטיוטות רובן נשארו אצלי במגירה, ואצלהם הטיוטות יוצאות החוצה גם כשירים, כי יש דורש לכל שיר. זה ממש עניין של שוק והצע וביקוש, לחלוטין. אני חושב שהם מאוד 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 מוכשרים, ואני גם מאוד מחבב אותם ואת האנרגיה שלהם, ואנחנו גם עובדים קצת ביחד, אבל זה עולם אחר. הם פשוט בול לעולם החדש. כן. נכון. מצד שני יש להם כל כך הרבה הצלחות שמשהו פה מאוד מאוד מכוון, כאילו משהו פה מאוד הם מאוד מאוד חכמים. הם מאוד חכמים. כל כך הרבה אנשים יורים לכל הכיוונים. זה שהם מצליחים פעם אחר פעם, כאילו נגיד לך את סוד ההצלחה שלהם, הם למדו מאוד מהר להיות מפיקים מוזיקליים ולא רק כותבים ומלחינים, ואז הם נותנים לזמר העצלן הישראלי הקלאסי one stop shop. אתה נכנס, אתה מקבל מילים, לחן והפקה מוזיקלית. אוקיי? חלום. תביא כסף ותקבל הכל. ותוציא, ומקסימום תצליח. זה לא... אבל יש, נוזיל קצת את כל הקטע הזה של לכתוב שיר, אני כשעושים השוואה בין השירים של היום, הסגנון הזה שאתה מדבר עליו, כן. של מילים מאוד רדודות, וכאילו תחושה של רמה מאוד נמוכה של המילים. אתה יכול לשים את פאנה פלפן? כן, אבל לעומת שירים מן העבר, לא, לא, לא. כן. אז זה קצת תחושה כאילו אני רוצה להגיד משהו. זה הדיון הקלאסי. אני בן אדם שכל החיים באמת באמת ובתמים ולא בעצבים ולא בכלום. רגע. לא בעצבים ולא בכלום. חושב שזו טעות איומה למדוד אומנות, למדוד משהו בכלל באופן כללי, לתת ציונים. זאת לא המטרה. אבל יש פה קאץ', כי השיח הציבורי הוא כל כך רק על זה, ובישראל כל כך אוהבים, הרי אביב גפן חי מזה. אני גדלתי על אביב גפן, אני הדור המזוין, אוקיי? זה אני. בסדר? אני הילד שהבית שלו בין רחוב לרחוב, זה אני. ואני כל כך מובך היום מאביב גפן, מזה שהוא רק רוצה כותרות, והוא עושה את זה דרך הקלישאות של ההתנשאות והגזענות, ומה יותר גבוה ומה פחות גבוה, אבל בסוף הוא הוציא שיר השבוע, והוא בלתי ניתן להזנה בעיניי, שיר נורא, הוא הוציא סינגל חדש השבוע, אביב. אז בעיניי צריך מוזיקה כמו שצריך אוויר ולחם ומים, באמת. אז יש לחם מסוג כזה, ויש לחם מסוג כזה, ויש מים של לוויין, ויש מים מהברז של חולדאי. ואני צריך מוזיקה למקלחת, ולנסוע באוטו, ולהשתולל עם האחיינים שלי, ולרקוד עם האחיינים שלי במיוזיקלי, צריך מוזיקה. וצריך מוזיקה להופעות, וצריך מוזיקה לחתונות, וצריך מוזיקה להלוויות, וצריך מוזיקה לבוקר, ולצהריים, ולערב, ולחורף, ולקיץ. צריך מוזיקה בעולם הזה. ואין לי ציונים, באמת, באמת, באמת שאין לי ציונים, קנה לא על אומנות באופן כללי, פשוט מוזיקה זה האומנות הכי קלה שאפשר לדבר עליה, אוקיי? אז זה לא מעניין אותי רדוד, לא רדוד גבוה וזה, כי זה לא הדיון. הדיון בעיניי הוא האם זה עובד על איזשהו רגש, האם זה מפעיל אצלך משהו, האם זה משרת אותך באיזושהי צורה. את הקהל, את המוזיקה, אין שום טעם לעשות בעיניי אם אין לה איזשהו קהל. אז יש מוזיקה שהקהל שלה הוא מצומצם, אוקיי? או קהל מאוד מאוד סקטוריאלי, כמו הרצאות שלמות שיריב יכול לעשות על חבריו היוצרים, נגיד, למשל Red Access, אוקיי? שהם מדהימים, אם אתם מכירים, אני מתאר לעצמי שאתם מכירים, מהעולם האלקטרוני, אז זה מאוד מאוד סקטוריאלי, הם יגדלו ויגדלו ויגדלו עד רמה של הפסטיבל הכי גדול שהם יכולים להגיע אליו, והם לא יכולים לגדול לגנגם סטייל, אוקיי? כי כל הדברים האלה, תראו, גנגם סטייל, מה שפיינאפל שראינו עכשיו, מנסה להיות גנגם סטייל, זה לא כך עובד. הדבר הזה שתסתכלו על המספר של הצפיות, זה השיר הנצפה ביותר, שני מיליארד, 740 מיליון וכן הלאה, זה השיר הנצפה ביותר בהיסטוריה של היוטיוב. השיר הזה הוא אינפנטילי, לא במונח הלא טוב שלו, הוא אינפנטילי במובן הילדותי. הוא ילדותי, הוא כיפי נורא, יש לו ריקוד מצחיק, ויש פה איזה טיפוס בשביל המערב בכלל, להביא מישהו מקוריאה, וזהו, ישר נתפס בינינו כחוצן. יש פה את כל המרכיבים האפשריים ללהיט, ואין שום תחליף, סליחה, אין שום שוני בין זה לבין שיר הקטשופ הספרדי, לבין המקרנה המושלם הספרדי, השיר האהוב עליי בכל הזמנים, לבין הלמבדה של שנות ה-80 הלטינית. זה צריך מוזיקה כזאת, צריך מוזיקה כיפית. המטרה של מוזיקה ושל תרבות בעיניי בכלל,
היא, חוץ מלעורר מחשבה, היא גם לשחרר את המחשבה. במיוחד במדינה הזאת שהיא בלתי נסבלת והיא מתישה והיא מעייפת, ואיפה שאת לא הולכת, רק מתישים אותך. את לא רואה אושר בישראל. את צריכה ממש להסתכל טוב כדי להבין איפה נמצא האושר או איפה נמצאת השמחה. אוקיי? והמהפכה הפרטית שאני עשיתי מהדיכאון לשמחה, ועל הדרך החלטתי לגרור איתי מדינה שלמה באושר גדול, היא בדיוק לפרוץ את החומות האלה. מה שאנחנו עשינו בגולדן בוי, זה גם שימחנו מדינה שלמה עם שיר מאוד כיפי, שגם הסבתות וגם הנכדים רוקדים ביחד, אבל גם הרקדנו את כל אירופה עם שיר מישראל. עכשיו שאת יודעת מה זה משלחת ישראלית שיוצאת מארץ, את יודעת איזה תדרוך את מקבלת כמשלחת ישראלית? זה המדינה הסנועה ביותר בתבל, תצניעו את הדגל, אוקיי? את גם באוסטריה, בווינה, בכיכר של היטלר, איפה שהוא הודיע שצריך להרוג את אבות אבותינו. הכל ביחד. אני שם זין על כל הדברים האלה ואומר, שלום, אתם רואים את זה ככה, יש איזה תיאוריה מאוד מאוד, יש איזה נרטיב ישראלי מאוד מאוד מתיש, אני לא חלק ממנו, יש לי נרטיב משלי, קוראים לו המדלילנד, זה מדינה שבניתי בועה קטנה וגדולה. וזהו, זה ככה אני חי, אני משתדל לסחוף אחריי, בטח את מי שעובד איתי, ואחר כך זה גם סוחף את הקהל, כך מסתבר. יודעת, זה ניסיון שאני עושה, פשוט הוא הצליח. הוא מצליח ומצליח ומצליח. כי אפשר להסתכל על הדברים מאוד מאוד אחרת. באתי לאירוויזיון עם הסתכלות אחרת. עכשיו, לא באתי לבד. אני ממש הייתי טרוריסט על המשלחת. כל אחד ידע שאסור לו להגיד משפטים, אבל אין לנו סיכוי להצליח כי אנחנו מישראל. אין סיכוי להיות לגמר כי לא עלינו לגמר. אין סיכוי לזה. בחדר, מאחורי הקלעים, ששם מבלים את רוב היום, תליתי שלטים בעברית, אנחנו זוכים באירוויזיון, שלא יכול להתחמק מהם. כל פעם שנכנסת לחדר, ראית את זה בעיניים, יש לזה השפעה על המוח, השפעה אמיתית, אוקיי? וכשאתה מסתובב ומבין שכולם רוקדים את המצאנו את הריקוד, גם כדי לתפוס, כמו שפה יש ריקוד, אז גם בגולדן בוי יש ריקוד, והיינו מלמדים את כולם את הריקוד, וכולם היו שמחים, וכל המשלחות, אני מבטיח לכם, באמת, היו נוסעות למלון אחרי חזרות, וכולם היו רוקדים גולדן בוי. זה כל מה שעניין את כולם. כולם היו בטוחים שאנחנו זוכים במקום ראשון. אז אם לא זכינו במקום ראשון בגלל פוליטיקה, סבבה. אבל מבחינתי זכינו במקום ראשון. המקום הראשון הוא לא כזה מעניין. לא יודע אם מגיע למדינת ישראל שאני אביא לה את האירוויזיון כרגע. לממשלת ישראל, המדינה מאוד מגיעה. אז זה ככה ברקע של PSY. הוא גם מעניינת על ה-PSY. כן. הבנתי שהוא הוציא, לפני שהוא פרץ עם השיר הזה, הוא הוציא איזה 10 אלבומים שאף אחד לא מכיר. ברור. יש מלא סיפורים כאלה. אתם מכירים את סטרומאה? סטרומאה, אהבת חיי, הוא לפני... הכל היה... לפני השיר הזה, שכולם מכירים. לא. לפני השיר הזה הוא רצה להיות אמינם בכלל, הוא במשך כמה שנים היה עם שיער בלונדיני, ראפר, פול ון הון, הבלגי המגניב שרוצה להיות ראפר, ואז קרה לו הדבר הזה בזכות אחת התוכנות, לסרט מדהים שהוא... השיר הזה היה מקום ראשון ב-16 מדינות בעולם, ויש לו סרט שמסביר, The Making of, נראה, שהוא מראה איך הוא יושב... איך הוא יושב על תוכנה כזה כמו אבלטון? הנה, אז תראו מה זה תוכן מגניב. פה סוקרים את כל ההצלחה, בהתחלה אני מקצר לכם תהליכים. When I heard hip-hop instrument, Rondance was just... הוא מספר על השיר, ופה הוא מראה כמה פשוט במרכאות לעשות את זה עם מקלדת שליטה ועם מחשב. So... After that I decided to use an NNXT to have like a special BPM synthesizer. The melody is like this. עכשיו כמובן מה שקשה זה להמציא את הדבר, להמציא את הליינים הפשוטים האלה ואת האוקים האלה. אבל בעקבות, תראו, יש לזה למעלה מ-4 מיליון צפיות. וזה הטרנד, זה הטרנד שלו, של סטרומאה. מאז הוא פשוט מצלם כמעט על כל שיר שלו. סשנים נורא מצחיקים, בכל מיני לוקיישנים מצחיקים, על איך עושים את השירים שלו. אבל האהוב עליי, וזה שיר גם שאתם מכירים, זה זה. סלפנו. אני פעם יאללה. טוטו! מכירים את השיר הזה? טוטלמם? זה היה מאוד ידוע ברדיו בישראל. סי?
צילמו את זה בוונציה, הוא עם הבגדים של הצילומים, יושב כמה דקות בגונדולה ומצלם עוד תוכן שמביא לו 13 מיליון צפיות. זה תוכן מושלם. תקשיבו, באמת, תרשמו לכם סטרומאי, את כל השיעורים שלו, זה קורע, ואפשר ללמוד ממנו כל כך הרבה, באמת. אם נכנסים איתי ליוטיוב זה לא יוצאים, אז אני קוטע איזה... כי אני יכול לעשות הרצאה שלמה רק על הקליפ הזה, על פורמידאבל, זו הרצאה שלמה אפשר לעשות. על איך הוא שיקור, מסתובב ברחובות של בריסל, עם מצלמות נסתרות, והוא שיקור ומסתול באמת, ומזה עשו קליפ, שבעיניי אחד הקליפים הכי יפים, שלא לדבר על אחד השירים הכי יפים, שנכתפו בשנים האחרונות. מי שלא מכיר, שיסתכל, זה קליפ מטורף. הכל במצלמות נסתרות, יש גם את הסיפור מאחורי. שאומרים לי, זה לא חוכמה, להם יש מלא כסף, אני מראה את זה. כי זה לא כסף, זה יצירתיות מופרעת של לקום בבוקר, להגיד, אני מסתול, כל המצלמות לצאת לרחוב ולצלם אותי בזה. הוא שם באייפון שלו את השיר, אתם רואים את האוזניות, שומע את זה ועושה ליפסינק, צלמים אותו ממלא מצלמות נסתרות, והוא מוכר כבר. יש פה אנשים בתחנות אוטובוס שמצלמים אותו עם הטלפונים שלהם. ומשטרה מגיעה בהמשך ומציעה לו לקחת אותו הביתה, כי זה לא נעים שסטרומאי מסתובב ברחובות. מדהים, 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 מדהים. כל הדבר הזה שנקרא סטרומאי, זה בית ספר, רק על זה אני יכול לעשות הרצאות, באמת, בית ספר. טוב, כן, שאלות. שוט. שאל. אז איך בעצם אתה ניגש להלחנה של טקסט כתוב? קודם כל, אני לא מלחין טקסטים שהם לא שלי. כן. הפעם היחידה שעשיתי זה היה טקסט של חייל מת, אלדד רגב, החייל החטוף, שהיה בזמנו. יש פרויקט של גלי צהל, שנקרא עוד מעט נהפוך לשיר, ואוספים טקסטים שמצאו אצל חיילים אחרי שהם נהרגו. ואותה רונית ארבל של אייל גולן צלצלה ואמרה שהביאו להם טקסט שמצאו במגירה של אלדד רגב, ואני היחידי שיכול לעשות ממנו שיר, זה היה 8 שורות. נכתב כזה איזה רעיון, הגיג שהיה לו על חברה שלו, והפכתי את זה לשיר, אבל זה בגלל שאיך שראיתי את זה, עלה לי מנגינה בראש, הייתי בניו יורק, הלכתי ברחוב, היה לי מנגינה בראש, הגעתי למלון, מהר הקלטתי אותה, עד היום אין לי מושג איך מנגנים אותה, בחיים אני לא יודע גם, זה רק המפיק המוזיקלי יודע איך מנגנים, כי זה מה שנקרא איזה רגע כזה אלוהי של מוזה, אבל כל השאר זה הכל שלי, אז... אז קל לי, כי אני משחק בין המילים לבין המנגינה. לא, אין לזה חוקים, אין לזה חוקים. זה תלוי מאיפה זה בא. הרי מה זה השראה? השראה זה מה הציד בך את הרעיון. האם זה המקצב המגניב, האם זה רפרנס, האם זה משפט מוזיקלי או משפט בעברית. אוקיי? אז אתה בוחר מאיפה להתחיל. ויש את השיטה האמריקאית והשוודית, שהיא השיטה שהשתלטה על העולם בשנים האחרונות, שזה שיטת הביט. לא מתחילים מכלום, מתחילים מביט. יש ביט. בגלל זה המכללה הזו, זו כל כך חשובה בעיניי. כי כבר לא מתחילים מהמילה הכתובה. אלא, כותבי הטקסטים מגיעים אחרונים לחדר. אוקיי? נאספים חבורות שלמות של אנשים, יושבים על ביטים מסוימים. אז זה ה... כל מי שמפיק מוזיקלי, שאמר שמתעסק בהפקה ובאולפן וכאלה, אז... זה העניין. תשאלו עוד שאלה, אני אחזור לה, אני אחפש את סיה, מסבירה, איך היא כתבה את דיימונדס. הרבה ביוטיוב, אה? אני חי ביוטיוב, כן, מאוד אוהב את היוטיוב. אבל תשאלו עוד שאלה, אני אמצא אותה רגע. הנה, רגע, הנה היא. סליחה. המפיקים שעבדו עם ריאנה, שלחו לה את הטרק של דיימונדס, של דיימונדס היה אחר כך שיר השנה בחצי עולם בערך, אוקיי? אחד השירים בעיניי הכי יפים שסיה כתבה בחייה, הם שלחו לה את הטרק, את הביט, את האקורדים, היא הייתה צריכה להמציא מילים ומלודיה, והיא מקליטה פה איך היא עשתה את זה. זה הדמו המקורי שלה, זה לא, זה התהליך יצירה המקורי שלה. זה כמו מה שאני עשיתי, פתאום עולה איזה משהו, פתאום עלה עליי כדיימונד אין דה סקאי. אוקיי? אז זה הופך להיות השם של השיר.
זה שיטות ההמצאה, אתה חייב לעקוף את המוח שאתה משתמש בו כל היום בשביל לדבר, בשביל לחשוב, המוח ההגיוני שלנו, אתה צריך להביא את המוח היצירתי קדימה, אז אתה צריך לקחת את הכביש העוקף. ואיך אתה עושה את זה? אתה פשוט מג'ברש, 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 משתתה, עושה מלא שטויות, ואז יוצא ממך השד היצירתי, השטוטניקי, אתה חייב להיות שטוטניקי באיזושהי צורה. ג'יימס סטפילד, מטאליקה, הוא עושה נעימות, יש לו את כל ה- היי, היי, ככה הוא שר את השיר קודם כל בנעימות, ואז כותב לזה כן, כן. טקסטים. יש הרבה, שאברהם טל פגשתי אותו השבוע, אמר לי גם, הוא עושה לעצמו עם אייבלטון ביטים, וזהו, והוא פשוט, גם אם יש לו ממש 10 דקות, אז מה שיוצא יוצא, אבל כאילו, מזיזים את זה, מוצאים את זה החוצה ושומרים את זה, ואז דברים מגלים, שדברים יכולים גם להתחבר אחד לשני. כן. איך בעצם מגיעים כאילו לזמר עם טקסט, שאין שום אמצעי אני להגיע אליו בעצם, קשרים, דברים כאלה? קודם כל, זמרי ישראל פחות מחפשים טקסטים, אין לאף אחד סבלנות או זמן, כולם מחפשים סקיצות של שירים. אז כותב טקסטים, זה המשימה הכי קשה, כי הוא צריך למצוא מלחין קודם, ולפעמים זה יותר ממלחין אחד, ולעבור ולהכין ולעשות את הסקיצה, אבל זה שווה את זה, כי בסוף שיש לך סקיצה שהיא טובה, אז לשלוח לזמר היום, יש את כולם נמצאים, מישהו של הזמר נמצא ב... ברשת, זה מאוד קל. או ביוטיוב, אתה מסתכל בפרטים, נגיד, בואו ניקח, מה יש לנו פה? אני יודע מה יש לנו פה. לא, פה לא יהיה. זה לא יהיה. סתם בואו נראה, פה אולי יש. כאילו יש במידע, בדרך כלל במידע יש הרבה מאוד פרטים של טלפונים, יח"צ, שמות של אנשים, זאת אומרת, מישהו אתה יכול למצוא, אוקיי? באמת אתה יכול למצוא. אני זה אחד התחביבים הכי גדולים שלי מאז ומעולם, עוד לפני שהיה בכלל יוטיוב, הייתי מוצא דרך משהו באינטרנט, מי כתב את זה, מאיזה מדינה. אני התחלתי לכתוב שירים מלתרגם מספרדית, אוקיי? ופשוט הייתי מחפש באינטרנט מי כתב את השירים, ואז הייתי מתלצל לאקום הספרדי, וכך הייתי משיג זכויות. כי צריך להשיג זכויות על הדברים. אבל נגיד, יש שיר נורא יפה עכשיו שריקי מרטין הוציא, לא עכשיו, לפני כמה חודשים. מי אמר ון תפקע? אתה? כל הכבוד. רק 400 מיליון צפיות, חגגנו השבוע. הליין הזה מטריף אותי, הוא ליין גאוני בעיניי. זה לטיני רגטון חדש. השיר הזה הטריף אותי, אז אני נכנס לויקיפדיה, אני אגיד לכם מה אני עושה תמיד, בתור מחקר. אני רוצה לדעת מי כתב את השירים האלה, כי מגלים שגם בעולם הגדול יש מאפיה מאוד ברורה של אנשים שכותבים את אותם שירים. ככה מגילים שסיה כתבה את כל השירים, אוקיי? אתם ידעתם שאת הלייב של סיה, למשל, אדל שותפה איתה בכתיבה, הם כתבו את זה ביחד? לא יודע אם ידעתם. זה דברים שמגלים בוויקיפדיה. אז גיליתי שיש בתוך הכנופיה של העשרה שכתבה את השיר הזה, 5 שוודים. עכשיו, השוודים מטריפים אותי על דעתי, כי הם פשוט מנהלים את העולם, מטוקיו ועד לוס אנג'לס, הם כותבים את כל השירים. זה רק שוודים, אוקיי? תמיד יש שוודים, נורווגים, דנים, איפשהו, תמיד. אבל להגיע לאמריקה הלטינית, ריקי מרטין, לשיר כזה שוודים, זה יטריף אותי. מצאתי אחד, מצאתי את כל 5 בפייסבוק. איך? לא, מי זה וולפקה? לא, מקס מרטין זה אלוהים, אני סוגד לו כל בוקר, מעלה מנחה ושידת כאלה. אבל לא, אין כבר נורא אמריקאי. יש לו קבוצה שקוראים להם וולף קאזנס, וזה הרבה כותבים. וולף קאזנס, שמעתי וולפקה. כן, וולף קאזנס, זה לא הם. זה חברה אחרים חדשים שיש להם רק להיטים ביפן וקוריאה, וזה הלהיט הראשון שלהם בצד של, לא צד שלנו כל כך, אבל באמריקה הלטינית. יצרתי קשר עם כל 5, אחד ענה לי, ומאז אנחנו בקשר מאוד טוב. ושימו לב, הוא אומר לי, כי יש פה בעיה גיאוגרפית, אוקיי? אבל אני חושב שאני גם יכול לכתוב שירים כאלה. ביט, משהו, לכתוב ליין, להמציא משהו, אוקיי? לא שירים שלמים, כי את המילים בספרדית הם יכתבו. אז הוא אומר לי, בבקשה, ריקי מרטין, ג'ניפר לופס, כולם אצלי באולפן, מתי שאני רוצה, אם יש לך משהו, תשלח לי. הכל דרך הפייסבוק. אלה כל החיים שלי, שתהיו בעניינים.
אוקיי? לא רק שאני יוזם. היום קיבלתי בפייסבוק שלי, יש לי דף אומן, כתבו לי מיוון היום, שרוצים שיר לאיזה להקת בנות, יש לי שני לעיתי קיץ מאוד גדולים ביוון, בשנתיים האחרונות, אחד מהם הוא הגרסה היוונית של גולדן בוי, העולם מאוד פתוח, והכל דרך הרשת. היום, לשאלתך, זה מאוד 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 פשוט. אני מדבר איתך על ימים שלא היה פשוט כלום, היית צריך ללכת לאיזה משרד, או לתיבת דואר ולשים את זה, דיסקים ודמויים ועניינים וכאלה. היום, תהיה בטוח שכל זמר בישראל מחכה לשיר הטוב הבא, ולא אכפת לו מי כתב את זה. כולם מאוד רוצים להצליח, וזה, המחסום הזה נשבר אצל כולם, ברמה שגם שלמה ארצי מסכים לקבל שירים, אנשים שכתובים רק לעצמם, גם עברי לידר, גם אברהם טל, המחסומים נשברו לכולם, כולם רוצים לשמוע משהו שיביא להם, אתה יודע, להיט, מה שנקרא. אבל אתה ככותב צריך למצוא קודם את המלחין, ולעשות מזה גם סקיצה. אם יש את הלחן של המילים, זה גם כאילו נחשב לחן בעיקרון? המלודיה. כן, אבל זה לא משנה, אתה צריך שמישהו, איזשהו מפיק מוזיקלי וזמר טוב ישיר את הסקיצה, כי אתה צריך לגרום לבן אדם לחשוב שהוא, אתה תחשוב, הוא שומע 500 שירים בשנה, אוקיי? סקיצות. אז הסקיצה שלך צריכה להישמע מאוד מאוד טוב, כדי לעורר. אני אתן לכם דוגמה מהסקיצות שלי, שמעתם קצת, אבל אני, נגיד, אני, בוא נראה מה יש עוד ב... הכל כאילו נסגר פה אוטומטית, בלי שאני סוגר. אבל נגיד ש... שלחתי את זה. הסקיצה של מהפכה של שמחה. זאת הסקיצה. אתה יודע, ככה גם מתחיל השיר. יש, ככה, זה, הבסיס של זה, זה הבסיס לגרסה הסופית. זה לא על פסנתר עכשיו. זהו, זה. זה כמעט הפקה מלאה, כן, אני מאוד משקיע בזה, חברים, באמת. אני חושב שצריך, יריב שאל בהתחלה איך אתה מתבלט, להתבלט זה להשקיע. מה אתה אומר? יום שב בבית, יום עכשיו, תעשה הפקה מלאה. לגמרי, לא צריך הפקה מלאה. צריך אבל הפקה, תסכימו איתי שמהפכה של שמחה, אני לא יכול לשלוח בגיטרה, אוקיי? מה הרעיון של זה? זה משתמשו גם בעיבוד אחר? בדיוק. עשיתי את זה יחד עם ינון יעל, שהפיק את זה גם בסוף. בוודאי, שזה אצבע. אני זמרת שבאה מעולם מעולם הגוספל, זה משהו שלא קיים פה בארץ, מן הסתם. חוץ מאיריס ואופר פורטוגלי. כן, אבל זה לא שם. חברתי לאחרונה, כאילו אני מנסה למצוא, להמציא דרך היצירה שלי, אתה יודע, את הדבר שיכול איכשהו להשתלב פה, כי... להיכנס למשבצת של הסול, עשו את זה כבר. ואני גם, כאילו, זה או שיוצא לי שיר שהוא מאוד ישראלי, ומאוד כאילו גלגלץ קלאסי, או שיוצא לי משהו שלא יכול להיבלע פה בשום צורה. וכאילו, מעניין אותי איזה טיפ היית נותן לזמרת כמוני, ליוצרת כמוני. לשנות את כל דרך המחשבה שלך לגבי מה שאת עושה. כן. למחוק כל משפט שלילי, להפוך אותו לחיובי. זה בטוח. לא ייבלה, ייבלה. כל מה שלא נבלע, נבלע. זאת אומרת, כל דבר שהוא נורא נורא חדש ושאף אחד לא ימין שיהיה, מישהו חשב שהוא לא ייבלה. אבל בסוף זה קורה. עוד דבר זה לעשות שיתופי פעולה עם אנשים. זה דבר שהוא מאוד ישראל, יש פה הרבה מאוד שיתופי פעולה. אני, כמו שסבלים מן המשפחת טקט עשו, לזה את קוראת קצת סול? נגיד שהיה להם את... כן, זה היה קצת סול, אבל גוספל זה... השאלה אם את מוצאת בזה מקום במוזיקה פופולרית, והאם פריחת הראפרים פורחת מחדש, מלבלבת, אם את יכולה להביא פזמון לראפר, כל הראפרים יעמדו בתור. מבינה? זה עניין של שיתופי פעולה. ויש עוד מקומות בעולם חוץ מישראל. זה עוד משהו שנפתח... זה עוד משהו שמאוד נפתח בכל השואו-קייסים, בכל הפסטיבלים, תבינו, זה לא היה. כל מה שאתם מכירים, זה לא היה, לפני כמה שנים זה לא היה. לא היו פה רכבות אוויריות של אנשים שבאים מכל העולם כדי לשמוע מוזיקה ישראלית. מוזיקה ישראלית במצב הכי טוב שהייתה אי פעם. זה גם באמת 2016, שנת המהפך הגדולה. השאלה מה מגיע לרדיו. אבל השאלה מה מעניין, את מי זה מעניין, אלוהים ישמור. כל כך הרבה אנשים באים אליהם, מדברים איתי על הרדיו, אתה יודע מה אני שואל אותם? אתה פעם אחרונה שמעת הרדיו בבוקר. ואז אין להם מה לענות לי.
מה נעשה עם זה? אז מה אם יש רדיו? זה נחמד. בשביל לנסוע באוטו, זה נחמד. גם באוטו יש אוקס. גם, כן. וגם באוטו יש אוקס, זה נכון. אנשים לא רוצים שיחליטו בשבילם כבר מה לשמוע. זאת המהפכה הטכנולוגית הגדולה של השנים האחרונות. צריך לנצל את זה, וצריך להסתכל עליה רק כדבר חיובי בשביל אנשים כמוכם, לנצל את זה. כי אתם בעצמכם אמרתם, הרדיו היום מסתכל על מה קורה ברשתות החברות, ומנסה לרדוף אחרי הטרנדים, בזמן שהוא עד לפני כמה שנים המציא והכתיר מלאכים. אבל אז היו את השנים שהכתירו מלאכים, ואז המלאכים הבינו שהם לא מוכרים כרטיסים לשום הופעה, אז מה אם הם בפלייליסט של גלגלץ? זה לא קורה. אוקיי? אז הרדיו הוא מאוד מאוד נחמד, והוא עוזר, וזה מאוד כיף שמשמיעים אותך ברדיו, וברור שזה עוזר, אבל זה מתווך אחד בינך לבין הקהל. מתווך שיש בו הרבה מאוד מקבלי החלטות. והיוטיוב והפייסבוק זה מתווכים שאין בהם מקבלי החלטות, זה מתווכים שקשורים אליכם, זה קשור גם לכסף, זאת אומרת, אפשר להגיע. ששואלים אותי היום חבר'ה צעירים, אני אומר להם, עזבו יחצנים, עזבו מנהלים, תיקחו חברה או חבר'ה צעירים שיודעים לפרסם ברשתות החברתיות, זה עולה הרבה פחות כסף מכל דבר שאתם תעשו בחיים שלכם, זה ישיג לכם הרבה יותר תוצאות. למי שלא מבין איך עושים את זה לבד, ואני לא מצפה, אני לא מצפה מכם להבין איך מפרסמים בפייסבוק או בגוגל, ואיך מפזרים את הכסף, ואיך מטרגטים קהל. אוקיי? מי שיודע לעשות את זה, סבבה. אבל אני חושב שהמידת יצירתיות הדרושה ביצירת שיר, היא אותה מידת יצירתיות הדרושה בשיווק של השיר, ומה עושים איתו, אחרי שהוא מוכן. ולפעמים פי 200 יותר מיצירת השיר, כי שיר כולנו יודעים שאפשר גם ליצור ב-5 דקות, ב-10 דקות, אבל אחר כך צריך לשבור את הראש. וזה לא סיסמאות, תדעו לכם, בגלל שאלה החיים שלי, כל הזמן, זאת הקריירה שלי, גם עכשיו ברגע זה קיבלתי מאסטר שיר שאני מעורב בכתיבה שלו, של הראל סקאט, הראל סקאט הקריירה שלו מאוד מאוד מדשדשת בשנים האחרונות, ואנחנו כל הזמן מחפשים מה יחזיר אותו להיות, הבן אדם שב-2004 היה זמר השנה ושיר השנה, ועשה סולד אאוטים בכל מדינת ישראל, מה יחזיר אותו לאיזושהי תהילה כזאת ולאיזושהי הצלחה, אז אנחנו הולכים לעשות שבוע הבא ישיבה, ברור לנו שיש לנו את השיר שהולך לעשות את זה, אוקיי? הנה, זה נחמד, מאחורי הקלעים, זה קורה עכשיו, וזה עוד מעט יצא, אז גם אתם תוכלו לראות אם הצלחנו או לא הצלחנו. אבל הולך להתכנס ישיבה של מיטב המוחות, מה עושים עם השיר הזה? להוציא אותו בלינקטון לתחנות רדיו, ברור שזה יצא. זה לא מעניין אותי. זה, לא בשביל זה אנחנו אנשים עם מוח קריאטיבי. מה, איך שוברים את הראש וממציאים עולם תוכן שלם מסביב לשיר הזה. זהו, לשיר הזה קוראים אהבה מסובבת הכל. אני בחרתי, כתבתי את המילים, ובחרתי במשפט הזה, ועבדתי עליו הרבה מאוד, כי הנה משפט על אהבה שאף אחד לא אמר עדיין, ושאני אומר אותו, אז אני רואה את ההשטג, אהבה מסובבת הכל. עכשיו, מה עושים עם ההשטג הזה? אנחנו צריכים להחליט, אז מתכנסת חבורה מאוד טובה השבוע הבא, ומחליטים מה עושים עם ההשטג הזה. ואיך משיקים, ואיזה קליפ עושים, ומה עושים, וממש תוכנית אמיתית, באמת, אנחנו לא ממציאים את הגלגל, אבל אני חושב שצריך להמציא את הגלגל בכל פעם מחדש. משהו להמציא, כן. כאילו מה שעולה לי בראש ישר זה צילומי 360, כאילו של אנשים, היום יש את כל הטרנד הזה, נכון. כשאתה לוחץ על תמונה ואז אתה יכול... נכון, אבל השיעור יותר על האהבה, על הביחד, על זה, וסתם אישית אני לא סובל את העניין של 360, עושה לי כאב ראש, ואני גם חושב שהוא לא טוב ולא עובד. יש הרבה עניין, והנה, אני בצד של בעלי המשמעות, שאני מחפשים אחר המשמעות ואחר חיבור אמיתי עם האנושי. אני לא סובל טכנולוגיה, אוקיי? זה מפתיע, כן? כי אני מהפורצי דרך, הקריירה של עומר אדם, הקריירה הראשונה בישראל שנולדה דרך היוטיוב, וזה באשמתי. אבל זה בסדר, אני יודע להשתמש בזה, אבל לי אין אינסטגרם. אני יודע הכל על אינסטגרם, אבל אין לי אינסטגרם ולא יהיה לי אינסטגרם, שלא לדבר על סנאפצ'אט, מיוזיקלי, האוס פארטי, כל הדברים האלה. ואני מכיר הכל ויודע איך להשתמש בהם, כי זה מקצוענות בעיניי, לדעת מה קורה מסביב, כי זה כלים שנועדו לשרת אותי. אבל הרבה יותר מעניין אותי, ואני חושב שבזה גם היתרון שלי, זה מה מעניין, לכל אחד מאיתנו יש עדיין לב, ידברו איתנו עד מחר על רובוטים, ושרובוטים יחליפו אותנו, אבל כל עוד יש לנו לב, והוא פועם, ויש לנו רגשות, שם המוזיקה נכנסת, אוקיי? מביאים אותי כיועץ לדברים האלה, במקומות שהרבה יותר קשה להכניס את זה ללב, שזה במשרדי פרסום, אבל אם תסתכלו רגע על הקמפיינים שמסביבכם, הם הרבה יותר מנסים לייצר אצלכם איזה עניין, איזה מחוברות לחיים, נגיד,
מי, ראיתם בחנוכה את, ה, את המתכון לעוגת קרמבו של שטראוס בפייסבוק? כל אחד והפיד שלו. אם יש משהו הכי חשוב שתזכרו מההרצאה הזאת לגבי הרשת החברתית, זה שאתם חיים, המושג הוא אקו צ'יימבר, והמושג בעברית זה תיבת תעודה שהיא מאוד סגורה. אלגוריתם מנהל לכם את החיים, לכולנו. אלגוריתם שמחליט איך הפיד שלכם נראה, זאת לא האמת וזה לא המציאות. איך הפיד שלכם נראה, מה אתם, איזה מידע אתם מקבלים, זה לפי הלייקים שאתם עושים, ולפי ה-unfollow שאתם עושים, אוקיי? זה על החיוב ועל השלילה. ומן הסתם, אתם מקיפים את עצמכם בדעות שהן דומות לשלכם, אז אתם בטוחים שכולם, כל העולם חושב כמוכם, וזה האלגוריתם, הוא יודע לספק לכם בדיוק את התכשירים השיער במקרה שלך, ואת הקרחות במקרה שלי. אתה חושב שזה העולם, אבל זה לא העולם. זה באמת לא העולם, העולם נמצא בחוץ, בחדר הזה יש אנשים מאוד שונים אחד מהשני, אפילו שרובכם, כולנו בתכלס קצת באותו עניין, אבל באישיות כל אחד שונה. והאלגוריתם מסובב לכם את העולם, ואם אתם רוצים לדעת מה קורה מחוץ לזה, אתם צריכים להשקיע מאוד, כי אנחנו שבועים בתוך התיבת תעודה הזאת. זה בהקשר של ה... שאפשר... שוב, זה שלילי, אולי מה שאני אומר, ואני אומר, בואו ננצל את זה מאוד מאוד לטובתנו. אפשר לנצל את זה בהקשר של מה עושים ברשתות החברתיות. לטובתכם. מה את אומרת? יש לי עוד שאלה. כן. ככותב ומלחין נטו, אפשר להתפרנס, ואיך זה מתבצע בעצם? יושב מולך בן אדם שממש קיבל החלטה שלנסות להתפרנס ממוזיקה. אוקיי? וב-2016 עזבתי את כל התפקידים, הייתי מנהל של בית היוצר, ועבדתי בסדרות וכאלה וזה, ועזבתי ב-2016 יותר, סיימתי, סגרתי את הכל, ותן לי להתפרנס עם תמלוגים. ואני אומר לך, זה חיים מאוד לא בריאים, אוקיי? כי הם לא יציבים. כי עניין התמלוגים, זה לא משנה שאני מרוויח מספיק כסף בשביל פרנסה של בן אדם אחד. אין לי משפחה, אין זה, אני מפרנס את עצמי, אז זה מספיק כסף, אוקיי? כמה אפשר לקחת את כולכם לארוחה באיזה מסעדה אם אתה רוצה. אבל הכסף הזה מגיע 4 פעמים בשנה, ותמלוגים מאקום, לפי רבעון. אתה לא יודע כמה כסף אתה הולך לקבל. זאת אומרת, בראשון לפברואר, עכשיו יהיה רבעון, אני ממתין לראות מה ייכנס לחשבון בנק שלי, ולפי זה לפעול. זה לא הגיוני, זה לא אחראי, בשום צורה שהיא. אוקיי? אז עדיף שיהיה איזושהי הכנסה חודשית קבועה, ואפשר לייצר אותה. זה גם, אני שוב אומר, אני לא מכיר בן אדם שיכול בבוקר לקום וזהו, רק לכתוב שירים. זאת אומרת, ברור שאפשר לעשות את זה, אבל זה לא מה שיביא לך את הכסף. אם תכתוב מלא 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 שירים, זה לא אומר שהם יכולים לפרנס אותך. בסוף שיר אחד שלי מפרנס אותי יותר מ-100 שירים של מישהו אחר. אוקיי? מבחינת הכסף שנכנס. אין לזה חוקים. אז אפשר להתפרנס, אני קורא לזה משכורת שנייה בבית מעולה. אם אתם זוג, שזה מה שקורה ברוב האנשים, ומשפחה, אז זה כסף חלומות, נחמד. זה משכורת 13, זה כסף אקסטרה, זה בונוסים, זה הכל. ואם אתה יוצר מאוד מצליח, אז זה וואחד כסף. אבל אני ואבי אוחיון, אבי אוחיון כתב את טרמינל 3 ודרך השלום, ומלא מלא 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 מלא, את אחרי כל השנים של עומר אדם, מלא לעתים בשנתיים האחרונות. אז אנחנו שני אנשים, שני היוצרים הישראלים שאינם זמרים, אחרי אהוד מנור, שמתפרנסים, הכי הרבה מאקום בשנה האחרונה. שנינו עובדים בעוד דברים. לאבי יש 6 ו-3 ילדים, הוא בבוקר עובד בחברת מטבחים ומוכר מטבחים. והוא לא יעזוב את זה בחיים, אוקיי? זה לא משנה כמה כסף הוא יקבל מאקום השנה, או שנה הבאה או שנה שעברה, זה לא משנה. זה לא יציב הדבר הזה. ליל הסדרי גודל, יוצר יכול להגיע לסדר גודל של 1,000,000 שקל בשנה בארץ. של יוצר כותב שירים, כן? Mm-hmm. מה זה? תראה, השכר אומנים הוא מוגדר במס הכנסה כשכר אומנים, זאת אומרת, זה בלי המס, אבל אתה מכניס את זה למעגל שלך, אוקיי? אתה עובד בעוד דברים, אז יש לך עוד הכנסות, ואז זה סכום שמעלה לך את הרף במדרגות ההכנסה. ואז לפי זה, זה המס. זאת אומרת, לא לבנות, זה עדיף עבודה ראשית, זה משהו משני, תחביב, ואם קצת עושה כסף. זה, גם אם זה 1,000,000 שקל, אז נשאר לך 500,000. זה ממש בסדר, לא? 500,000 שקל. כן, בשנה. תחשוב כמה אתה צריך לעשות, אם בכלל, כדי להגיע לדבר הזה.
זה שהכסף של המיסים הולך למקומות לא רלוונטיים, וזה כואב בלב, אנחנו לא בנורווגיה. והכסף לא חוזר אלינו, אלא הוא הולך לעמונה, זה משהו אחר. מה נעשה? אנחנו פה. הזמר עצמו לא משלם על השיר? מה? הזמר עצמו. זה היה מאוד נהוג בעולם המזרחי בלבד, אגב, כי היה הרבה כסף שחור פעם, והיום הוא כבר לא קיים. הכסף השחור כמעט ולא קיים, בגלל ענייני המיסים והלאום שעושים, ואתם רואים מה קורה לכל זמר, איך רוצים רק לתפוס וכאלה. אז עוברים, הוא יכול אפשר לשלם, אבל הסכומים הם כזה 4,000, 5,000 שקל, זה הסכומים. עכשיו, איך זה עובד? מי שהכי פחות מוצלח ורוצה את השיר שלך כדי להצליח, כביכול, חושב שאם יש לו מלא כסף, הוא ישלם לך 20,000 שקל, אז ישנה את ההצלחה שלו, זה ישפיע על ההצלחה שלו. זה אבלים. זה אבלים. אני לא משתף עם זה פעולה בחיים, לא לקחתי כסף בחיים מאף זמר. אוקיי? אני, בשביל ה-5,000 שקל הזה, יעבוד בכל כך הרבה דברים אחרים, אני לא רוצה את הכאב ראש ביני לבין הזמר. את ה-200,000-300,000 שקל ששיר מצליח יכול להביא בשנה, בשנה שהוא מצליח, אף אחד לא יכול לשלם לי מראש. וגם אתה לא יכול לדעת מראש אם השיר יצליח. אתה יכול לעשות, כולם חיכו שאני אמציא איזה מודל, אז המצאתי מודל, עוד לא הוצאתי אותו לפועל, אבל הוא נקרא מודל הבונוסים. כי אתה עושה שיר, אל תשלם, אנחנו משקיעים, אל תשכח שהזמר משקיע, אז אתה לא לבד בתמונה. עם כל הכבוד לי, אם עומר אדם לא היה שר את שירה, אני לא יודע אם הם היו מצליחים, הם גם בטוח לא מתאימים לאף אחד חוץ ממנו. אז יש פה השקעה משותפת, הוא עושה קליפ, הוא הזמר, הוא משקיע בעניינים, אף אחד לא משלם על כלום. אם כבר מישהו משלם, הוא משלם את כל ההוצאות, על ההוצאה של השיר וזה, ואני מרוויח בלי להשקיע כסף, השקעתי את זמני ואת כישרוני. וגם אף אחד לא נוגע לי בכסף הזה שנכנס, אוקיי? אבל מודל הבונוסים אומר שאחרי חצי שנה למשל, אתה יודע אם השיר הצליח, אז אתה יכול לסגור... לא יודע, 50,000 שקל בונוס, משהו כזה. כי יבוא בן אדם וירצה להכין חוזה על הדבר הזה. לפי מה הוא יחליט אם שיר מצליח או לא? אני שואל אתכם, לפי מה אפשר להחליט אם שיר מצליח או לא? לפי צפיות. לפי צפיות. אני אגיד לך שקונים צפיות, ואני אגיד לך שאף אחד לא יודע מה היה ביוטיוב, מה צפיות, מה, אם הגענו למיליון זה בסדר, וגם לשתי מיליון זה בסדר. ככה רואים את זה באופן כללי, אבל זה לא נכון. ולך תדע, הטכנולוגיה משתנה כל שנה. אתה לא יכול לדעת מה יקרה, אי אפשר לדעת מה יקרה שנה הבאה. הרי יוטיוב מדברים כבר הרבה זמן על זה שהם הולכים לעבור להיות מנוי בתשלום. אוקיי? מדברים על זה הרבה מאוד זמן, ומתי שזה ייכנס, מה נעשה עם זה? אז ירדו הצפיות, אז פתאום המאזן השתנה, ואתה עשית לפי מיליון צפיות זה ככה, אין, אני אחסוך לכם את הדיון. אין איך לדעת, יש משהו באוויר שיודע, או אנחנו אומרים, איפה השיר בליינאפ, בהופעה, זה התשובה, איפה הוא מצליח. איפה הוא בליינאפ של הופעה ומה הערך שלו. וזמר יודע טוב מאוד מה הערך של שיר. באמת. אז זה הכי מתקדם שיש, ושוב, כבר יש זמרים שמוכנים לעשות איתי את זה, אבל עוד לא עשיתי את זה. כי מהרגע שהמצאתי את המודל, לא נולד אף שיר שהוא מצליח מספיק בשביל שנעשה את המודל הזה. רגע, ואתה כותב גם לאנשים לא מפורסמים, לא... אני, יש לי עיקרון כזה, ואני עונה מאוד יפה לכולם כבר איזה 10 שנים, שעד שאני מצליח לכתוב שיר, אז אני מעדיף לתת אותו לזמרים שהם מאוד מאוד מוכרים, מאוד מצליחים, שיש מאחוריהם סוללה שעובדת כבר וקריירה שעובדת, כי זה הג'יטון שלי, אז אני מעדיף לשלוח אותו לשולחן קזינו הכי גדול והכי רווחי. ותראה, האחד היחיד שהתחלתי אותו מאפס זה עומר אדם, אז הסתדרתי בחיים קצת, לא? בחרתי טוב. ובתור כותב מתחיל, היית ממליץ לקחת פחות סכום, אתה יודע, סמלי כזה על השיר, מאומן לא מוכר? לקחת, אני לא יודע אם מישהו ישלם לך. אם האמן לא מוכר ואתה לא מוכר, אף אחד לא ישלם לך, אין אינטרס. אבל אני חושב שצריך לעזוב את הכסף. בגלל זה אני אומר שיהיה לכם עבודה וזה שזה לא יהיה העניין. אם הכסף הזה יגיע, תקשיבו, זה הסיפור שלי, אני הפקתי את כוכב נולד, אוקיי? הייתי בכיר בתעשיית הטלוויזיה בישראל. ופתאום הגיעו תמלוגים. 10,000 שקל, 20,000 שקל, 30,000 שקל. אמרתי, וואי, איזה נחמד, זה כמו מזכורת 13. זה כסף לחלומות, אני לא צריך אותו, זה כסף לחול, זה כסף לנסיעות, זה כסף לכל מיני דברים כאלה, אני לא צריך אותו. אתה מבין? והוא גדל וגדל וגדל ומגיע גם למאות אלפים, ואני עדיין לא צריך אותו במרכאות, יש לי את הכסף השוטף שלי, של השכר דירה ושל המיסים ושל הנסיעות, כל מה שצריך. אני משתדל שזה יבוא ממקום אחר, ולא שכל תמלוגים יחסו לי אחורה את כל הצרות שלי של החיים. ממה מתפרנס היום? עשיתי ניסוי, ושנה שלמה התפרנסתי מתמלוגים. אוקיי?
אבל זה לא כל כך מעניין לא לעשות כלום. היום הייתי בישיבה, לפני שבאתי לפה, שתי ישיבות. אני אתן לכם דוגמה, בתור יועץ. בישיבה אחת, אצל חברת הפקות שמביאה את אירוסמית ואת גאנז אנד רוזס השנה לארץ, חברת בלוסטון, שמביאה פה הרבה מאוד אנשים, הם מכרו 20-30 אלף כרטיסים לכל הופעה, אבל כל הופעה יכולה להגיע ל-40-50, אז עכשיו, איך עושים בחודשים הקרובים, איך מוכרים לעוד 20 אלף איש כרטיסים, אוקיי? אז עשינו ישיבת קריאיטיב, והעלינו רעיונות נורא מגניבים, זה היה לי מאוד כיף הישיבה הזאת. ואחר כך הייתי בישיבה של איך עושים מופע מהסדרה פלשבק, שסיפרתי לכם, סדרה באות, שהיא פשוט סימון הראשונה, ואתה מגלה שסדרה נורא מצליחה, לפי הנתונים שלה, נורא נורא מצליחה, אז למה לא לעשות מופעים בקיץ לילדים, הרי הם חולים על זה, אז למה לא לנצל את זה ולעשות מזה גם כסף? אפשר לדבר על להשביח את המותג, ואז אתה עושה עוד עונה ועוד עונה ועוד עונה. מה שנקרא, כולם רוצים להיות גליס. אני מאמין שגליס כולם יודעים. כן. שאלה, אז בעצם מה שאתה אומר, שכשאתה יוצא לשירים, אתה בעצם עובד על, כאילו, לא מקבל אדוונס, אתה עובד על ספקולציה, כאילו? כן. זה, באמת, אני אחזור להגיד, זה קזינו, זה הימורים, זה מקצוע מאוד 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 מוזר. מאוד מוזר. אתה עושה חוזה עם האמן, זאת אומרת, אתה נותן לו את השיר, אם הוא כן, מצליח. כן, כי תבין, מצליח, גם אמנים שבאים ויגידו, אנחנו נשלם מראש, איך אתה יכול לדעת ששיר יצליח? הרי כל בן אדם כמעט ששומע שיר בגרסתו הסופית באולפן, אומר, וואו, איזה שיר מדהים, יש לי טיל בליסטי, יש מושג, נקרא טיל בליסטי. איזה מדהים, זה יהיה ענק, זה יהיה זה, זה יהיה זה. אני לא סומך על אף אחד בארץ, בגלל זה אני שותף לקריאיטיב של איך מפיצים את השירים, אתה מבין? אבל כשעומר אדם מצלצל אליי ואומר לי, אני ומשה פרץ עושים מופע משותף בקיץ, ומביאים להקה מאירלנד שרוקדים, אז אני יודע שזה יהיה מוצלח, כי אני יודע שזה רעיון גאוני לשלב בין שני האנשים האלה. אני אגב ידעתי שזה יהיה הרבה יותר גדול ממה שהם ידעו. הם תכננו 5 הופעות וזהו. זה היה לפני שנה וחצי, הם עדיין מופיעים. אתה בעצם מרכיב, נגיד, איתם חוזה מראש, נגיד? אפס חוזים. אין חוזים. עובדים באהבה נורא גדולה וזהו. אין חוזה, אין מה לכתוב בחוזה הזה. למרות שאני אציג לכם את התמונה האחרת, שיש חוזים, וצריך לקרוא אותה מאוד מאוד טוב. כי החוזים אומרים שהשיר הזה שייך לחברות התקליטים או לבעלי המאסטר, והם יכולים לעשות בו כרצונם, שזה במטרה לא למנוע, לא לתת לך את האפשרות למנוע מהם להצליח עם השיר. זה חוזה סטנדרטי, אבל אני כבר ראיתי אנשים שמכניסים לחוזה הזה סעיפים שגם אם רוצים את זה לצורכי פרסומת, לשימוש מסחרי קוראים לזה, אז זה גם בידי בעלי המאסטר, ופה יש בעיה, כי אם אתה חותם על זה בלי שהבנת מה חתם, אתה בעצם נתת להם אישור למכור את השיר שלך לפרסומת, וכולם בתעשייה יודעים שאם יש לך שיר בפרסומת, עשית הרבה כסף, מבלי לשלם לך. ובסוף, מי שהפרסומת זה הבוננזה של היוצר, כי בפרסומות אתם לא שומעים את הקולות המקוריים של הזמרים, אתם שומעים קאברים בפרסומות. זאת אומרת שהמאסטר הוא לא זה שנקנה פה, אלא זכויות היוצרים נקנו פה. אתה מבין מה אני אומר? זה ברור מה שאמרתי? מה אתה שואל? מה ההבדל בין מה למה? כל העניין הזה של זכויות יוצרים באקום. כן. תראו, קודם כל באקום יש להם אתר מעולה, ויש שם למשתמשים, למצטרפים חדשים, יש שם סרטון שמסביר את כל הרעיון של, סרטון אנימציה מאוד מאוד חמוד וכיפי, שמסביר את אחד הנושאים המסובכים ביותר בתולדות האנושות, נושא זכויות היוצרים. ואני מבין בזה מאוד מאוד, ואני רק נתקל בכמות השאלות מאנשים מאוד בכירים, ומגלה כמה אנשים באמת לא בטוחים בידע שיש להם. גם אם יש להם ידע, הם לא בטוחים בו. זה נושא מרתק, אנשים שלומדים משפטים הולכים ללמוד זכויות יוצרים, בגלל שזה באמת נושא מאוד מאוד מעניין של קינן רוחני, וזה נושא מאוד סבוך, אבל בסופו של דבר, הבייסיק שלו, זה שאם אתה כתבת שיר, השיר לעד שייך לך, קודם כל, ולא למבצע שלו. השיר, הדבר הזה שאי אפשר לתפוס ביד, או לצורך העניין, אם יש לך דף שכתבת עליו את המילים, הדף הזה, המילים האלה שייכות לך, המנגינה הזאת שייכת לך. המבצע שהקליט את זה לראשונה, ההקלטה שייכת לו, ולמי שעובד איתו, ולמי ששילם על זה, אוקיי? אתה מבין מה אני אומר? ההקלטה זה המאסטר, ההקלטה שייכת למי ששילם על המאסטר, למפיק, למנהל של הזמר, עומר אדם הקליט את תל אביב וחביבי תל אביב, השיר עצמו, ההקלטה שייכת לחברה ניהול של עומר אדם, המילים והלחן שייכות לי. אז זה ועומר? מה זה? ועומר הביא אחת מההופעה של זה? לא, עומר, כל פעם שאתה שומע את השיר, בעצם אתה מקבל כסף, גם מי שמבצע, גם מי שהבעלים של ההקלטה, וגם מי שכתב והלחין. יש כסף שמתחלק ונאסף על ידי ארגונים שונים.
אקום אוספת את הכסף רק בשביל היוצרים. אשכולות אוספת את הכסף בשביל המבצעים, אילם אוספת את הכסף בשביל הנגנים שמנגנים שם, והפדרציה לתקליטים אוספת את הכסף בשביל חברת התקליטים שבבעלותה ההקלטה. זה אומר כל האגורה השלמה שנכנסת מתחלקת לכל הדברים האלה ומגיעים לאלפיות האגורה. גם בעניין של תרגום משפות כאילו? תרגום משפות. תרגום משפות, אם אין לך את האישור מהיוצרים המקוריים לקבל, אתה צריך לקבל שני אישורים. אחד, הוא מאשר לך בכלל לעשות תרגום. מבחינת הקניין הרוחני, אתה לוקח יצירה של מישהו ומשנה אותה ועוד טוען שהיא שלך, אתה הופך אותה ליצירה שלך, אתה צריך לקבל אישור, כי הוא עשה משהו, זה קניין רוחני. אוקיי? זה, אני לקחתי שיר מספרדית, הוא שייך ליוצרים שלו, ואני כותב לו גרסה בעברית, היא לא תרגום, מילים חדשות, אין להם קשר לגרסה המקורית. אני... למה אתה צריך אישור מהם? כי זה שלו. גם של המלחין או של... החוק הזה השתנה, והשנה זה של גם של המלחין וגם של הכותב. כי יש את עניין החתונה הקתולית, האם שיר באמת ניתן להפרדה, או שזאת חתונה קתולית? זאת אומרת, המילים והלחן הם ביחד, או שאפשר לפצל? וכאן זה פוגע בכותבי הטקסטים, כי אם אתה עושה גרסאות ושפות, אז מה, רק הלחן חשוב? אבל למה השיר הצליח? רק בזכות הלחן? או גם בזכות הכותב? אני רוצה לתת לכם דוגמה, דווקא מפרסומת שהייתה בארץ. הנה כל האלה. עכשיו אני רואה את החלונות. ואיפה הפלייליסט שלי, מי יודע? אני אתן לכם דוגמה לפרסומת שהייתה, אולי אתם זוכרים אותה. איפה היא? הנה, סופר קרמיק. אופה! אנחנו מתרחבים. אתם זוכרים את הפרסומת הזאת? כן, מישהו מכיר? סופר קרמיק. בוא נסתכל על זה חצי דקה. שיפוץ או מקבלן, תקבלו מחיר פיצוץ גרנית או פורצלן. הופה עריכים, יאללה קיורים, כמה ריצופים, ואתם שרים, פרייר מי שלא מגיע לסופר קרמיק, לכל אישה אהובה. יש ברזמבט פרייר מי שלא מגיע לסופר קרמיק. עכשיו, כדי שאני... אירוויזיון 2010, יוון עולה לבמה. מי ידע שזה שיר יווני מתורגם? רק אתה? כולם חושבים שזה שיר מקורי, ישראלי? וואו, איזה חמודים אתם. אבל זה תוצר של הצלחה, מה שנקרא, אוקיי? אני הייתי באירוויזיון הזה עם הראל סקאט, הייתי הבמאי שלו. הראל סקאט עם השיר מילים, 2010, אוסלו, נורווגיה. זה השיר שמייצג את יוון. וכל המסיבות, אירוויזיון זה קרנבל, 10 ימים של מסיבות ללא הפסקה, חופרים על השיר הזה ברמות, ואני והראל כל היום רוקדים את השיר הזה. ואני מתחבר עם הזמר, שהוא ג'יורגוס אל קיוס, שהוא כתב את השיר אופה, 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 סגה פה, נה, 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 הוא מאוד אוהב את המילה אופה. מהשיר, אגב, אופה, אופה, הוא בנה בית מלון באי יווני, אחד המלונות הכי יפים בעולם, סתם להבדיל, להבדיל בין יוצר יווני ליוצר ישראלי. אז האיש החמוד הזה התחברנו, ויוון וישראל, בקשר מאוד טוב, ישראלים גונבים מיוון את כל המוזיקה והכל נהדר, והאגודה היוונית לא יכולה לשמוע על אקום ורק עושה צרות. ואני אומר לאיש הזה, אני הולך להפוך את השיר הזה ללהיט היסטרי בישראל, אני הולך לתת אותו לאייל גולן, אוקיי? והוא מכיר את אייל גולן כי הוא מכיר זמרים, אתה יודע, מי שמכיר משהו במוזיקה הישראלית, הוא קל שהוא יכיר את אייל גולן. הוא מביא לי אישור של 30% מתוך 100% כמתרגם. בשביל לסדר לכם את האוזן, מתרגמים בבייסיק לא מקבלים אישור, הם מקבלים אישור לשאלתך לעשות את התרגום, אבל לא אישור לקבל עליו כסף. כי כולם רוצים שהכסף יגיע אליהם, בסדר? אם כבר מישהו בצד השני מבין שזה נחמד לתת אישור, יוצר, קולגות, עניינים, אז הוא נותן
10%, 12.5% זה המקסימום, באמת, של מתרגם. לפי הדיפולט של אקום, במערכת הממוחשבת, 12.5% זה הדיפולט. אני מקבל? שהמתרגם. אוקיי? מהגרסה המתורגמת בלבד, כמובן, אני לא נכנס פתאום לגרסה היוונית עכשיו לוקח להם כסף. 30%, זה חסר תקדים, זה כמעט היצירה, אין יצירה כזאת, שהמתרגם מקבל 30% מה100%, זה המון. 5 זמרים שמעו את השיר הזה, אייל ומשה ודודו, ועידן יניב לדעתי וזה, אני כבר לא זוכר את כולם עד שאמרתי, טוב, אבל יש לי ילד קטן שגידלתי, קוראים לו עומר אדם, אז למה שאני לא אתן לו את זה? זה השיר הרביעי, בסך הכל שעומר אדם הוציא, והקליפ הראשון שעומר אדם צילם, הקליפ הבלתי נשכח בבריכה, ילד עם סמלה, עם הלהקת גורזין, עם הקליפ המושלם. השיר הזה יצא ב-2010, קיץ 2010, אוקיי? אנחנו ב-2017, אין מסיבה בישראל, כבר 6 שנים, בלי השיר הזה, זה מכה, השיר הזה. ואז אני יושב ורואה את הפרסומת שכרגע הראיתי לכם, ואני אומר, סליחה, השיר הזה ביוון, הוא לא מוכר, לא מצליח, לא מעניין אף אחד, ג'ורגוס מזמין אותי כל הזמן, מתי שאני רק רוצה לסטריטות במלון שלו, על האי, כי אני מביא לו כסף מישראל, שהוא בכלל לא דמיין. כל שנה הם מקבלים כסף, מה אכפת להם? השיר הזה מאוד מאוד מצליח. אני רואה את הפרסומת וממש ממש מתעצבן. למה אני מתעצבן? כי אף אחד לא פנה אליי לפרסומת, אבל על הנייר הם לא צריכים לפנות אליי. למה הם לא צריכים לפנות אליי, לדעתכם? זה לא שיר שלי, ואף מילה בעברית היא לא מהמילים שלי. המילה היחידה שמשתמשים בפרסומת היא אופה. אופה זה המילה המקורית, היא לא שלי, אוקיי? אבל למה אני בכל זאת מתעצבן? למה אני מתעצבן? כי מכיר את זה, אם אני פיזית לא הייתי מביא את זה, פיזית, ובמטוס מנורווגיה הייתי כותב את המילים, אף אחד לא היה יודע, אף אחד לא היה מקבל החלטה להשיק רשת שלמה של קרמיקה חדשה בישראל, עם הלהיט הכי גדול בישראל. אני כל כך, גם בעיניי שמעתי את הפלייבק שלנו, ואת עצמי עושה קולות בפרסומת, כי אני עושה את הקולות באופ, אני עושה קולות כמעט בכל השירים שלי, אז אני נכנסתי קצת, עכשיו, יש פה קאץ', כי אני יכול ישר לקחת עורך דין ותביעות וזה, כמו שאוהבים בישראל, ומכיוון שכל הנוכחים, גם קולגות שלי, אז אני ממש בדקתי וביקשתי שיראו לי, באמת, בלי עורכי דין, בלי כלום, וכולם הראו לי באהבה את הקבצים של הפרסומת, של האודיו, לראות שזה משהו שהם עשו מאפס, וזה לא הקולות שלי, וזה לא הפלייבק שלנו, זאת אומרת, לא מגיע לי על זה שום דבר. מה למדתי מהדבר הזה? למדתי, אני רגיל לעשות הצלחות של אנשים אחרים, אבל פה אני רוצה להגן על עצמי מבחינה כלכלית. וזה דרך אגב שיטה של אפרופו איך עושים כסף בתור יוצר. כשאתה מתחיל להצליח, אז היצירה שלך גם מתפזרת לכל עבר, וצריך שמישהו יאסוף עליה כסף, אוקיי? למדתי שמעתה והלאה, כל יצירה שאני מביא מהעולם, אני מחתים את היוצר המקורי, שבמידה ויש שימוש מסחרי ופנייה מישראל, הכל עובר דרכי. גם לטובתו, כי הרי עליו אפשר לעבוד, מה הוא יודע? ביוונים, באמת, זה עם שיהיו בריאים, כמה שהם חמודים וחתיכים, אין להם שום קשר לרגליים על הקרקע, בגלל זה המדינה נראית כך. אתם מכירים את המשפט של ביבי, אנחנו לא נהיה יוון? זה בול. אסור לנו להיות יוון. אז גם שלא יעבדו עליהם, וגם הכסף שאני אקבל הוא האחוזים שיש לי. אם יש לי 10% בשיר, 10% מהעסקה, אני מקבל. זה פייר? זה פייר, כי השיר מוכר בארץ בזכותי. אני אתן לכם דוגמה, השיר תל אביב, שמקודם קצת שמענו אותו. השיר תל אביב, אני קיבלתי השנה, כולל אתמול, וזה מצחיק אותי כל פעם שזה קורה, 7 פניות משבעה סרטים שונים בעולם, רובם סרטים דוקומנטריים שעושים ב-BBC, ברעי הגרמני, בטבעי הספרדי, סרטים על תל אביב, והם רוצים להשתמש בשיר הזה. אני, גישתי לעולם היא לשחרר, אני עושה מוזיקה כדי שכולם ישתמשו בה, יש הרבה מאוד אנשים שהמנהלים שלהם והם עצמם אומרים לא, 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 רק אם תיתן לי מלא מלא כסף, ובעיניי זה לסגור את הערוץ האנרגטי, אנחנו עובדים על מוזיקה בסוף. אנחנו מדברים נורא נורא תכלס, אבל מוזיקה זה דבר מאוד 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 גבוה, אתם יודעים, מעל כולנו וגם מתחת לכולנו. צריך לשחרר את הערוץ האנרגטי הזה, וכל אחד שמתקשר אליי מקבל תשובה חיובית, כמובן שאני בודק על מה מדובר, למי שיש כסף הוא נותן לי כסף, ולמי שאין כסף זה לא אומר שאני לא יאשר לו. ואני רשאי מטעם המערכת של עומר אדם לטפל בכל הפניות של חול, גם בשמי כיוצר השיר, וגם בשמם כבעלי המאסטר, כי אם משתמשים בשיר, עוד פעם לשאלתך, אם משתמשים בשיר בסרט, אז לא משתמשים בקאבר שלו, משתמשים בהקלטה המקורית, משתמשים בעומר אדם,
אוקיי? אז יש פה שני אנשים שצריכים לתת את האישור. שני גופים, בעלי המאסטר ובעל זכויות היוצרים. ואתמול סגרנו עם מישהו מצרפת, שעד היום אני אשבע לכם, אחרי שקראתי את הסינופסיס של הסרט וקיבלתי את כל הפרטים, לא הבנתי מה הקשר לתל אביב וחביב בתל אביב, אבל מה אכפת לי? יש לו 2,000 יורו בשבילי, 2,000 יורו בשביל המשרד של עומר, ואנחנו אומרים תודה ושלום, מה אכפת לנו? אוקיי? מה אכפת לנו? מישהו האמין ששיר שלנו יהיה בסרט ספרדי, בסרט צרפתי? אם היינו באמריקה, היה לנו, בארצות הברית, היה לנו מול מאוד מסודר, והיה מגיעים לעשות מסע ומתן על כל הדברים האלה, וכן 2,000 יורו, לא 2,000 יורו, סבבה, אבל בשבילנו הישראלים, תביאו לנו מה שאתם רוצים, מה אכפת לנו? אוקיי? אז זה כבוד מאוד גדול, אם מישהו לוקח 7 כאלה בשנה, כך עושים כסף מיצירה, אגב, אתה עושה שיר, אתה מאוד מאמין בו, ואתה דואג שהוא יהיה בכל מקום, אתם יודעים כמה עבדתי על תל אביב וחביבי תל אביב? תל אביב וחביבי תל אביב, מצד הגאווה, הוא נכתב מצד הגאווה ב-2013. אני הייתי במסיבה, ותייר עמד לידי ואמר לי, מה זה השיר הזה, מה זה השיר הזה? כי זה שיר שחופרים אותו, כן? מה זה השיר הזה? מה הוא עושה כדי לדען מה זה השיר הזה? שזם. הוא חכם, האיש. עושה שזם, הוא לא מוצא את השיר בשזם. הכותב של השיר באמצע המסיבה, מאוד מאוד מתעצבן, שאין את השיר בשזם. כי מה הכותב הפסיד? כסף. לא רק כסף. הוא הפסיד בן אדם שאינו גר במדינת ישראל, שזוכר מהמסע שלו בתל אביב בשבוע הגאווה, את כל האורגיות שהוא נכח בהן, ואת כל הסמים שהוא עשה, ואת השיר תל אביב יחביבי תל אביב. ואת זה הוא צריך לקראת איתו. אז השיר הזה מאוד מפורסם באירופה, בזכות זה שאני סידרתי את השזם, והם לא שוכחים את זה אחר כך, כי הם מגלים בשזם שלהם תל אביב יחביבי תל אביב. אוקיי? זה העניין של הדעת להיות נוכח, וגם שישיגו אתכם, נגיד, קרה משהו, עשיתם משהו, יש לכם שיר ביוטיוב, שיהיה את הפרטים שלכם, שיהיה את הקרדיטים שלכם. אוקיי? מאיפה האיש מיוון כתב לי היום הודעה? מזה שגם ביוון, אני אראה לכם את זה, אני אגב יכול להמשיך לדבר ללא הפסקה, כפי שאתה יודע. אנחנו, רק שתתייאשו, אנחנו נסיים. אני לא מתייאש. אתם רואים 14 מיליון צפיות? איזה נחמד. גולדן בוי ביוונית. שיר השנה ביוון, שנה שעברה, קליפ השנה בטקס פרסי MTV. בגדול, אם אתם מסובבים ביוון, אי אפשר לחמוק מזה בכל מועדון, שרים את זה, קאברים. זמרת. הסטייליסט שלה החליט שחזייה הפוכה, זה הדבר שצריך להלביש אותה. חולה על יוון, הם באמת, הם 20 שנה מאחורינו. בגלל זה אנחנו אוהבים אותה, בגלל זה כיף לנסוע לשם. הכל רגוע, הייתם באיי יוון, יש להם זמן, זה לא חווה. מה דחוף להם? פה... פה, בסונג קרדיטס, הכל ביוונית. אבל כתוב אותי, הנה אני. מוסיקה, דורון מדלי. ככה הוא יודע למצוא אותי. אוקיי? כן. כן, מוסיקה, הכוונה ללחן. אוקיי? או כתוב את החברת הקליטים, פאניק רקורד, הם מאוד מפורסמים, יכול לשאול את הקולגות שלו, פאניק רקורד, מי כתב את השיר הזה? אנחנו נהנה מהפזמון. וכל יוון עושה את זה. זה תנועה. הגנבות, כן, הבלקן זה חגיגה. הבלקן עושים מה שהם רוצים. כן. הבלקן עושים מה שהם רוצים, סטטיק ומלט פשוט לקחו את הפלייבק של סלסולים ועשו עליו שיר. זה גאונות של הבלקן. איך? הפוך, הם לקחו את הפלייבק של סטטיק ומלט. כן, זה מה שאני אומר, הרומנים לקחו פלייבק של סטטיק ומלט ועשו ממנו שיר, כי זה נשמע להם הגיוני. היום אי אפשר יותר לברוח בגלל שיש יוטיוב, אי אפשר לעשות מה שרוצים. דיברת ככה על התמלוגים שאתה מקבל מלכתוב שיר והלחן שלו, ורציתי לשאול לגבי פלטפורמה כמו יוטיוב או כל מיני פלטפורמות שהן קצת שונות. אם מישהו מעלה קאבר של שיר שלך, עם המוזיקה שלך, ונניח 100 מיליון צפיות, 200 מיליון צפיות, זה קרה, לא בארץ, אבל בעולם. האם היוצר מקבל את זה? שאלה מאוד טובה. כי הם כן מרוויחים מזה כסף. שאלה מאוד טובה, אני אגיד לך מה עושים. לכל זמר יש ערוץ רשמי. נכון? הערוץ הרשמי הזה עושה עסקה עם יוטיוב, הוא שותף עסקי של יוטיוב, והוא מגלגל כסף בזכות הצפיות. ברגע שיש משהו כזה,
שהוא באמת מאוד מאוד גדול, שזה קורה לעתים מאוד מאוד רחוקות. לערוץ הרשמי יש זכות לעשות קליים, לדרוש שהצפיות האלה יצטרפו לעסקה של הערוץ הרשמי של הזמר, אוקיי? וככה הכסף מגיע ליוצר המקורי. הוא מתחלק בוודאי. לא הבנתי עוד פעם, סליחה. זה מקרה מאוד מאוד נדיר, ואני אסביר עוד פעם. ברגע שיש קאבר שהוא מאוד מצליח של זמר, אז הערוץ הרשמי של הזמר יכול לדרוש מיוטיוב להכניס לו לחשבון את כל הצפיות של הקאבר. ואז הכסף שמגיע גם על הצפיות האלה, הולך לבעלי זכויות היוצרים, שזה אני לצורך העניין. אבל הכסף ביוטיוב הוא כסף מאוד מאוד קטן, כל מי שמתלונן עליו, אני אומר, אני, באמת, זה בית המקדש, צריך להתפלל ולהודות על הקיום של הדבר הזה, זה אחת המהפכות הכי גדולות בהיסטוריה בעיניי, וצריך להודות לו על שהוא קיים, הוא עושה בשבילנו כל כך הרבה, אי אפשר בכלל לקמת את הכסף שצריך לשלם בשביל להגיע למה, אי אפשר להגיע למה שיוטיוב עושה בשום כסף בעולם. אז אם אני מקבל עליו כמה שקלים בשנה, אני אומר לו תודה על שהוא קיים. אבל זו גישתי, גישתי לגבי כסף היא מאוד מאוד פתוחה ולא יהודית, ישראלית, מאוד מאוד לא. כן, עוד איזה שש שאלות אחרונות. כן. כן, הערוצים הרשמיים של הזמרים, זה מכניס כסף, זה הכנסה פסיבית, מה שנקרא. מהפרסומות. כן, הרי יש פרסומות לפני השירים, נכון? אז הכסף הזה של הפרסומות, יוטיוב מעביר אותו לערוץ המסחרי, ויוטיוב משלם לאקום. אוקיי? והערוץ המסחרי הוא בבעלותו של הזמר, לאו דווקא של הזמר אישית, אלא של מי שמפיק אותו. זה פשוט עוד, זה עוד ערוץ. יש גם אופציה להיכנס כשותף, משהו כזה, שאתה מקבל תמלוגים מהצפיות, זה יוצא משהו כמו $1,000 על מיליון צפיות. זה גוגל, כן. מי נכנס כשותף? הם מציעים, כאילו, כשהם פתחו את יוטיוב לכן, שאנשים יוכלו להיכנס לשם ולהרוויח משם כסף. כן. אז הם קוראים לזה תוכנית השותפים, זה לא באמת יש לך אחוזים בחברה, אלא... אבל זה גם מה שהערוצים עושים. הערוץ נחשב כשותף. כולם. זה גם לא רק על מוזיקה, זה על כל תוכן. תשימו לב שכל יצרני התוכן, כל הוולוגרים הגדולים, וזה, יש להם ערוצים. הם לא מעלים שום דבר שהוא לא מהערוץ הרשמי שלהם. כולל קידומים בתוך, אתם יודעים, על המסכים, עולים זה, לסרטון הזה, לסרטון הזה. ואז גם היוטיוב, האלגוריתם שלו יודע להראות לך את הסרטון הבא, ומה רלוונטי, ומה יעניין אותך. עולם ומלואו. כן. מקשיבים בסקיצות, אם אתה לא ממש מוכר, אבל שהם תמיד חוזרים לדור. תשובה היא כן, לחלוטין, לחלוטין. כולם מחפשים שירים. אתה יכול לראות את זה גם בתקליטים שלהם, בעיקר המזרחיים. אייל גולן הוא המלך של זה, הוא גם המציא את זה, יש לו תקליטים שלמים שאתה לא מכיר אף אחד מהכותבים כמעט. זה לא אכפת להם בכלל, בכלל, בכלל. הוא היה אחד הראשונים, לא הראשון שעשה את זה בעיניי. זה גורר אחריו, אתה יודע. יריב אמר את זה, פתאום יש מלא אנשים שכותבים, אוקיי? אז איך אתה תגלה אותם? אתה צריך שמישהו יעבוד בזה, ולגלות אנשים, ולגלות כותבים. שלא לדבר על זה שאם יצא שיר, אתה אוהב אותו של מישהו אחר, אז אתה תבקש מהיוצר הזה גם. זה בטוח, כמו שאתה אומר, דולב, זה בטוח, אבל השאלה היום כשיש הרבה... תראה, אבל דולב ופן, מה היה? עדן בן זקן יצא מהאקס פקטור, אף אחד לא השתין לכיוונה, אוקיי? היא גם לא זכתה באקס פקטור, אבל היא כן הוחתמה בארומה מיוזיק. הרוב המיוזיק צלצלו אליי ואמרו, הילדה מקריית שמונה רוצה להיות תומר אדם והחלום שלה שתכתוב לשיר. אז התקשרו אליי, מה עושים? אמרתי שאני לא עובד עם אנשים חדשים, וזה לא כל כך מעניין אותי כרגע, אוקיי? החלטה, יכול להיות שטעיתי, אוקיי? כי עדן היא הזמרת הכי מצליחה בישראל כרגע. אבל זה לא כואב לי בלב, שלא תטעה. ואז החליטו לעשות עוד משהו שאני המצאתי, שזה המנון מזרחי של זמר סטרייט למצעד הגאווה. פתאום פתחנו טרנד, פתאום כולם רוצים לעשות המנונים לגאווה. אז לקחו ליין אחר של מסיבות של הגאווה ולא אריסה, ועדן בן זקן, שבסך הכל הייתה יוצאת ריאליטי חמודה, ושני חבר'ה צעירים שפשוט כתבו את מלכת אוש השנים, וכולם חושבים שאני כתבתי את מלכת אוש השנים, כי זה נשמע כמו כל השירים שלי, כולל באמצע יש, אתם מכירים מה שבאמצע? היא שרה, you're my darling, you're my darling, ואף אחד לא מבין את האנגלית, וחושבים שזה היא שרה דורון מדלי, דורון מדלי. ובמשך שנה וחצי הייתי צריך להסביר
כולל לעומר אדם, שצלצל באמצע הלילה, להגיד איזה חוצפה, הוא אומר לי, כמה חוצפה ותעוזה יש לך, שאתה מכניס את השם שלך בתוך שיר. אמרתי לו, זה לא אני. הוא אמר, אני לא מאמין לך. אמרתי לו, לך תיגש עכשיו לשירונט, ותחזור אליי, ותגיד לי מה ראית. מה זה מהפכה של שמחה, תל אביב וחביב תל אביב, ופה זה לא אירופה, הכל ביחד. סבבה, נחמד, פיצחו, וזה שיר, אי אפשר להתווכח על ההצלחה שלו, ועל זה שהוא מיתג את, את הגברת, והכל בסדר. אוקיי? אבל אני נותן את זה דוגמה, כי דולב ופן, ככה התחילו. כן, אבל שניהם התחילו מאפס, וזה עניין של מזל גם. זה נכון, אבל גם אתה שאלת על, על לשלם, כותבים לא מוכרים ואומן לא מוכר, אני אומר, תתחילו ביחד ותצמחו. חבורות, זה לא המצאה שלנו, חבורות, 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 חבורות. אפילו כאלה שלפני הצלחה כזה, כאלה ש... כן, או נגיד, פונים אליי זה על חבר'ה צעירים. יש מלא אנשים שרק מחכים לפריצה, אבל בטוח יש מוכשרים, אז תנסו לעשות דברים ביחד. כמה שיותר שיתופי פעולה, כמה שיותר להכיר, אני חושב שצריך להסתובב בלי סוף ולהכיר ולשמוע, לראות הופעות, לראות... היום זה גם קל, כי אתם פשוט יכולים במחשב לראות את הכל. האלגוריתם של יוטיוב עושה לכם את זה. אתם נכנסים לשיר מסוים והוא ישמיע לכם שירים דומים מהאזור של זה, ותכירו אנשים. אני חושב בכל תחום חסר טובים. יש פשוט המון בינוניים וגרועים. המון. זה קורה באינסטלטורים, עורכי דין. וואו, בהכל. הבינוניות שולטת הכל. בעולם, חברים. והבינוניות גם מצליחה מאוד. זה, רואים את זה ב, ב, באמת בכל תחום. טובים, לא יודע מה זה טובים. אני יודע מה זה מקורי ומה זה מעניין, מה זה מושך כן. את העין. באמת. מה עוד? ויש לי מה לסיים. כן, שאל. בעצם, אם נסכם יוצר אנונימי שיש לו חומר, איך הוא מגיע למבצעים. לא, בדיוק מה שאמרתי לו, שהוא שאל, אתה צריך שיהיה לך סקיצות, ברגע שיש לך סקיצות, תחשוב עם עצמך לאיזה זמר זה מתאים, תיכנס ליוטיוב ואתה תמצא בשירים של הזמר מידע, מי היחצן שלו, מי המנהל שלו, טלפונים ומיילים, תפנה ותאמינו בלב שלם כולם, אני מבטיח לכם, זה אחת השאלות ששואלים אותי הכי הרבה, כולם, כולם, כולם מחפשים שירים, אף אחד לא יגיד לכם לא. וגם היום, אתה יודע, אתה לא צריך להביא דיסק, אתה לא צריך לנסוע לרחובות, אתה לא צריך, אתה יודע, שהייתי בן 17, נסעתי, לא שזה רחוק מהבית שלי, גרתי ברמת שרון, נסעתי לשיקון דן לשים לריטה טקסטים בתיבה, כמו ילד חמוד בן 17. אין את זה יותר, זה לא צריך. בסדר? באמת שלא. יש מיילים בעולם והכל טוב, ואף אחד לא יגיד לך לא. אף אחד. ואם לא מקבלים תשובה, אז עוברים הלאה, ולא מקבלים תשובה, עוברים הלאה. אתה תקבל תשובה עם מישהו יואב, אתה לא תקבל תשובה עם מישהו לא יואב, אף אחד לא. עובד בזה. שאלה אחרונה? אם אני לוקח נגיד את הגולדן בוי ועושה לו רימיקס, אני צריך לפנות עליך קודם לפני שאני עובד עליו? לא כל כך, אלא אם כן אתה צריך את הערוצים וזה, אבל הקפלות אנחנו מקפידים להעלות אותם, אתה יודע, אנחנו רוצים שזה יהיה ויראלי. אז הדי-ג'י'ים יודעים איפה זה נמצא, יש אתרים כאלה שאפשר להוריד הקפלה. אם אתה לא מוצא הקפלה בגוגל, זה אומר שלא עשינו עבודה טובה בעיניי, ואז אתה... יש אנשים שפונים אליי בשביל דברים כאלה, ואני שולח להם ישר. לא, שיחה שלהם כאילו בשביל לעבוד על רימיקס. תעשו מהפכה של שמחה, תכתבו מהפכה של שמחה ביוטיוב, ותראו כמה עמודי יוטיוב אתם עוברים עד שמגיע שיר אחר. זה למעלה מ-15 עמודי יוטיוב. השיר מהפכה של שמחה. רמיקסים גרסאות, רמיקסים גרסאות. ברמיקס למי מגיע הכסף? ברמיקס אין כל כך כסף, אוקיי? אבל אם רוצים לעשות משהו באמת מסודר, אז רושמים אותו כגרסה באקום, המילים ולחן שלי, העיבוד הופך להיות... עיבוד של הדי-ג'יי, אוקיי? שעושים רמיקס רשמי למשל, אז בוודאי שרושמים את היצירה כגרסה בעקום. אני אוהב לסיים עם האלוהים האמיתי שלי, שקוראים לה ביורק, שלצערי היא מאוד פעילה עכשיו, היא פשוט נורא נורא לא קומוניקטיבית, והשירים שלה כבר מאוד קשים, אבל לפני שהעולם הומצא, היא המציאה עולם. מבחינת תוכן, זאת אומרת, אני רק חושב על זה שהתוכן שהיא המציאה בקליפים שלה, היא שינתה את העולם, במאים עמדו בתור כדי לעבוד איתה, עשו איתה דברים מטורפים, הביאו את האוונגרד לתוך המוזיקה הפופולרית. למי שלא מכיר, סליחה, ביורק, זמרת איסלנדית, שבשנות ה-90 כל העולם סבב מסביבה, היא הייתה הדבר הכי מעניין בעולם, באמת, מטוקיו ועד לוס אנג'לס, כולם שמעו על המכשפה מאיסלנד, המאוד מאוד מוזרה, שהצליחה להכניס אלקטרו
למוזיקה פופולרית, ברמה של מילים ולחן, ההפקות שלה זה בית ספר, דברים שבחיים לא נשמעו עד אותו זמן, היא הייתה לוקחת את כל האנשים מהאינדי, הכי מגניבים, ואז היה קלטות, קסטות, שהיו שולחים לה, כל האנשים שהיו עושים טריפ-הופ, וכל מיני דברים כאלה, שה-90s באופן כללי זה עשור מאוד מאוד חשוב, מבחינת מוזיקה, היא צריכה להרבב את הכל, עד רמה שגם מדונה ביקשה ממנה שיר, והייתה מאוד אהובה בישראל, היא הופיעה פה כמה פעמים, אני חושב שהקליפ היפה ביותר שלה, הוא הקליפ שאנחנו הולכים לראות, גם זה אחד השירים הכי יפים שלה, הקליפ הזה הוא כל כך מיוחד, שהוא נכנס כיצירת אומנות למומה, למיוזיאום אוף מודרן ארט בניו יורק, זה הקליפ היחידי שמוגדר כיצירת אומנות בכלל, באופן כללי, בהיסטוריה. החשיבה הזאת, החבילה, בגלל זה אני כל כך אוהב את סטרומאי, אגב, כי מעולם לא התרגש, מאז ביורק לא התרגשתי ממישהו כמו שאני מתרגש מסטרומאי, כי אני מקבל ממנו חבילה אחת שהיא גבוהה מכולנו. היא לא דומה לכלום, לא במוזיקה, לא בסאונד, לא באיך שהבן אדם נראה, לא איך שהוא מתלבש, לא איך שהוא מפיק, והכל הכל הכל, הכל מעורבב, והכל בטח לא בתכנים. אין שירים כמו פורמידאבל, פאפוטו, אין תכנים כאלה. וגם השירים של ביורק, אין תכנים כאלה. וזהו, הקליפ הזה נעשה אי שם בתחילת שנות ה-2000, כשאנימציה דיגיטלית הייתה בתחילת החיים שלה, אולי היום זה נראה קל לעשייה, אבל תחשבו על זה שאף אחד לא ידע לעשות דברים כאלה, בגלל זה זה יצירת מופת. ולפני שאני שם פליי, השיר הזה אומר All is full of love, זאת אומרת שהכל, הכל, הכל מסביבנו זה אהבה, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות, אם אנחנו לא מוצאים אותה, או משהו תקוע אצלנו בחיים, זה כנראה כי אנחנו לא מסתכלים על הדברים נכון, וצריך להסתכל מזווית אחרת. כנראה שהתדר שלנו, הפריקוונסי שלנו, הוא לא התדר הנכון, ואנחנו צריכים למצוא את התדר הזה של האהבה, כי מסביב הכל, הכל, הכל מלא אהבה. וזה מסר שאני מאוד אוהב לסיים איתו, כי כל ההתחבטויות שלכם, כל הלבטים שלכם, גם בחיים, גם ביצירה, גם במקצוע, תדעו שתמיד אפשר לשנות רגע, אפרופו מה שעניתי לך, לשנות רגע את הכיוון של המחשבה. כי זה מהפכה מאוד גדולה שקרתה לי בחיים, באמת עם האירוויזיון, בזמן שכולם אמרו אין שום סיכוי שישראל יקרה איתה משהו באירוויזיון, ופתאום יש לי להיט ענק באירופה שעשה כל כך הרבה רעש והצלחנו לשבור כל כך הרבה חומות, רק בגלל שבחרתי להסתכל על הדברים אחרת, לא משום סיבה אחרת. זה לא משנה שגולדנבוי זה שיר מגניב נורא וכיפי, אבל בלי האנרגיה שלו יכולנו גם למצוא את עצמנו מחוץ לעניינים. תודה רבה.